הטיול שלנו היום הוא טיול של 700-800 מטר. אולי נעשה עוד 100. נראה, אני אשקול לפי הכושר, כן? עם המון המון סיפורים מעניינים. יש לנו גם כמה אתרים סגורים. אני מקווה שנצטרך לעשות את זה לפי הסדר שהייתי רוצה, המתודי, ולא להיכנע למזג אוויר. אז אני רוצה להתחיל. נקום, אין ברירה. נקום, אנחנו מדי פעם צריך לקום, ללכת כמה מטרים ולעצור, אוקיי? זה פחות או יותר הפרינציפ, כן? זה ככה זה יתנהל משך היום. אני רוצה רגע להראות לכם את בית העם הישן. אנחנו בבית העם הישן, בית העם הישן, שאני עוד אדבר עליו יותר מאוחר, סליחה, בית העם החדש, הישן תכף נראה אותו, בית העם החדש, אבל דמיינו רגע שיש בכניסה אליו ספסל, אוקיי? ומתחת הספסל מוטמנת פצצה, מתנהל כאן מפקד שמנהלים אותו בריטים, אלה שנפקדים, נכון? כך אומרים? נפקדים? כ-120 גרמנים, והפצצה הזאת מתפוצצת במטרה לפגוע בגרמנים, אבל משהו מתפספס בטיימינג, המפקד הזה מסתיים קצת יותר מוקדם מהצפוי, ולכן בעצם חוץ מרעש ובלגן, ואולי טיפה בעלה, ואיזה בריטי שנפצע קל, לא קורה שום דבר. אז מי מטמין את הפצצה? מה עושים פה בריטים? מה עושים פה גרמנים? מה הקטע? מה הסיפור? על זאת ועוד בהמשך. אנחנו נחזור לפה ונשלים את הסיפור. בסדר? אז אני רוצה ככה להתחיל. יש לנו ציר ארוך של זמן. עוד מעט אני אתן לכם ככה ציר זמן מודפס, כדי שאנחנו נתמקם ונבין את הסיפור. אני מבקשת לשמור ראש טוב, כי בסוף יהיה בוחן, אוקיי? אז בבקשה לשים לב. אז בואו נעזוב רגע את בית העם הזה. בינתיים רק תשימו לב איך הוא בנוי. אולי אני כבר אתן לכם כמה רמזים. אתם יכולים לראות כאן הרבה מאוד בטון. הרבה בטון, אתם רואים את הכניסה המפוארת הזאת? זה נעשה בבית החרושת של וילנד, שנמצא במה שנקרא פארק התחנה היום של תל אביב, בין תל אביב ליפו, מתחם התחנה הישנה, יודעים על מה אני מדברת? אז מתחם התחנה הישנה מורכב בעצם מחלק... עם המדונה, אז אני מיד אשים אותה, בסדר? מתחם התחנה הישנה מורכב בעצם מחלק של הרכבת, אבל החלק הגדול יותר זה בית החרושת למוצרי בניין של וילנד הגרמני, הטמפלרי. הנה עוד מושג שאנחנו מתחילים להכניס. והוא מייצר הרבה מאוד מחומרי הבניין שבעצם בעזרתם יקימו את חלק מתל אביב אחר כך יותר מאוחר, אבל בוודאי את שרונה. ואתם יכולים לראות כאן את הבטון הזה, את הכניסה מבטון של וילנד. עבודה מאוד מאוד מושקעת, מאוד מקצועית, מאוד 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 חדשנית. אוקיי? אז זה רק נקודות קטנות, אנחנו עוד מעט ניכנס אליהן בהרחבה. אז דקה אחת אני אתארגן על המדונה, בכל זאת, ואנחנו נצא, תודה. ואנחנו נצא לאיזושהי תצפית קטנטנה, לראות איפה אנחנו בעולם. בסדר? אז דקה, זה גם לפה אם אפשר. בואו נצא לכביש. מאוד מאוד חשוב, בקטע שאנחנו הולכים עכשיו, להיזהר מרוכבי אופניים. אנחנו בתל אביב, חברים. אוקיי, לא בכפר יונה, לא בקדומים. רוכבי אופניים זה חתיכת סיפור פה. אז להיזהר, כי אנחנו די מפריעים להם. הולכי הרגל, בכלל מי שהולך ברגל מפריע לרוכבי האופניים, תשימו לב. והם גם דואגים להסביר לנו את זה, אז כדאי לשים לב. אז בואו.
בקפלן, מה שנקרא בקפלן. כאן הרבה מאוד הפגנות, את זה אנחנו כבר יודעים, העל של החטופים, זה לא המעל המרכזי, המעל המרכזי הוא כמובן בכיכר החטופים. אבל אנחנו בעצם צומת מאוד מאוד חשובה של רחוב דוד אלעזר עם קפלן, אבל בואו נדייק, אנחנו בעצם בצומת של דרך הים עם הופמן, אוקיי? אני חוזרת אחורנית הרבה מאוד שנים, כ-130-140 שנה אחורנית, כאשר אנחנו ממש בלב המושבה הטמפלרית. ורחוב קפלן שאנחנו רואים מאחורנית, שנראה לנו מאוד רחב ומאוד גדול, הוא בערך ברוחב של רחוב דוד אלעזר, לא יותר. אלא מה? כאשר, או לפני כן, אם אנחנו מסתכלים אחורנית לתוך הקריה, מה שנקרא הקריה, בעצם הקריה של היום היא אותה שרונה, בסדר? כלומר, אנחנו במרכז המושבה. וכאשר יש פרויקטים של, או ימים כאלה של בתים פתוחים, ואם יש לכם מזל, ואתם יכולים להיכנס לסיור בתוך הקריה, אתם תוכלו לראות את השחזור ואת השימור של הרבה מאוד מהבתים, הטמפלרים, שנשארו שם. וזה מאוד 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 יפה. ביניהם, הבית אולי המפורסם ביותר, שהיה הלשכה של בן גוריון. אז זו הזדמנות, הוא שמור, הוא מאוד מאוד יפה, הוא מתפקד הרבה פעמים כמקום ייצוגי של ממשלת ישראל. יש שם גן מהמם, שנקרא גן השושנים, שנמצא מאחוריו, שעד היום, ביום עצמאות, יש שם קבלות פנים לשגרירים ולכל מיני כאלה. מאוד מאוד יפה. בכלל, מתחם הקריה, מי שלא מכיר את מתחם הקריה, מתחם יפה, מטופח מאוד, ובאמת משמר חלק מהמבנים. עכשיו, איך זה יכול להיות? כלומר, איך יכול להיות מצב שהרחוב הזה הוא כל כך רחב, כשסיפרתי לכם שבעצם הוא היה רחוב כזה, אז איפה הבתים? באמת, הבתים היו הרבה יותר קרובים, היו בתים שהיו הרבה יותר קרובים, במרחק של, בוא נאמר, קחו את האי תנועה במרכז, עמדו כאן בתים. בתים טמפלרים, ובפרויקט מאוד מאוד מרשים ב-2005 העתיקו 5 בתים, ואני מניחה כאן הציבור מבוגר זוכר את האירוע הזה המדהים, כולנו עקבנו אחרי זה במרותקים, איך מסיעים בתים, מה? בטרמפים. כן, ממש בטרמפים, זה היה פשוט מגניב. נוכל לראות את זה אחר כך והמרכז מבקרים, יש שם, וגם כל יוטיוב אתם יכולים לראות את זה. הזיזו חלק מהבתים, נראה חלק מהבתים שהזיזו, כדי להרחיב את הרחוב. בסדר? אז זה נקודה אחת. אז כאן יש לנו את הסיפור הזה. מה יש לנו עוד? יש לנו כאן מנהרה שנקראת מנהרת לובה אליאב, שבעצם מי שבא לא ברכבת, אלא באמת טורח ובא עם האוטו, עם הרכב, יכול להיכנס לחניונים שנמצאים מתחתנו, שמקשרים על ידי מנהרה גדולה מאוד ורחבה מאוד, שממש רחוב, ממש כביש, תת-קרקעי, את המגדלים שנמצאים סביב לשרונה. ושאלה מאוד מעניינת, מה פתאום מנהרת לובה אליאב? איך הוא קשור לכאן? הוא קשור לנו לנגב. נכון, הוא קשור לנגב, היה לו תפקידים מאוד חשובים בממשלה וכו', אבל הוא קשור לנו לנגב בתודעה, אלא הוא היה כאן ילד, ויש לו זיכרונות מאוד מאוד יפים מהאזור הזה, ואולי אני אזכיר את זה יותר מאוחר, בסדר? מעניין אם אלה שקראו למנהרה לובה אליאב, יודעים על הקשר התל אביבי שלו. אני מאמינה שכן, אבל זה פרט מעניין. אוקיי, אז מה יש לנו עוד מאחורנית? את הקריה שאנחנו מכירים. יש לנו את הבניין של משרד הביטחון, שאנחנו יכולים לראות מאחורנית, דווקא הבניין החום, לא החום אדמה, אלא החום שם עם החלונות, קצת סגנון בינלאומי.
עם שרשרת חלונות קטנים, רואים את זה? זה הבניין הישן של משרד הביטחון, גם היום הוא כמובן משמש לזה. בסדר? ואנחנו רואים את המגדל, את המגדל הגבוה, מגדל המצפה, שזה גם משרד הביטחון וגם המטכ"ל. אוקיי, יש לו שני אגפים. יש לו שני אגפים. כל אחד יש לו שם, נעזוב את זה כרגע. מגדל היובל שנמצא כאן בהמשך. הנה, זה המגדל היובל. זה משרדי, זה למעשה משרדי הממשלה. מאוד מאוד מעניין העניין הזה של הממשלה, כי כשנסיים את הסיור, נדבר על מעבר הממשלה לירושלים. זה בעצם יהיה אקורד סיום של הסיור שלנו. והנה, תראו איך העולם מתגלגל והוא עגול. הממשלה עברה בטקס רב רושם, ואנחנו נראה את זה לירושלים, אבל זה בגדל הממשלה שחזר בעצם לאותו מקום שבו הממשלה התחילה. אז חלק מהמשרדים נמצאים כאן, ובוודאי השלוחות שלהם. יופי, אז אנחנו, כדי להיכנס לעניינים, אנחנו, עוד פרט קטן, שאני שמה אותו כשאלה, להסב את תשומת לבכם. כאשר זנדל, אותו אדריכל גרמני, מתכנן את שרונה, הוא מתכנן שבמרכז יהיו לנו מבני ציבור, אוקיי? אז יש לנו כאן שני מבני ציבור שתכף נדבר. מאחורנית, בית פרטי, לא כל כך הצליח, אבל שימו לב, לצד השני, אם אתם רואים, לוקחים את שער הקריה כהמשך של דוד אלעזר, שימו לב שבצד השני יש לנו כאן פאה אחת שאין בה מבנים. אתם רואים? איפה שהגדר. אין מבנה. איך זה יכול להיות שאין פה מבנה? היה מבנה. היה. מה? לא, הוא לא זז. הרבה יותר גרוע. הוא פוצץ. אז נדבר על זה. בואו, אנחנו בזהירות, אנחנו בינתיים עוד אף אחד לא צעק עלינו, אבל אנחנו נעבור בזהירות, להיכנס לתוך שרונה לכיוון אחר. בואו. יופי. ברוכים הבאים לפאב של קיבלר. הנה הפאב. אחד הדברים הנחמדים בשרונה זה כאשר שחזרו את שרונה והפכו את זה למרכז של בילוי וכן הלאה, חלק מהמבנים ניסו לתת להם את האופי של מה שהיה, בכל אופן ברמיזה. אז גם היום זה פאב, אוקיי? אבל בפאב של קיבלר יכולתם גם לא... קיבלר. כן, הפאב של קיבלר, כן. היו כמובן יינות, היה בירה, היו נקניקיות, אני לא בטוחה שהיה כשר למהדרין, לא בטוחה, עוד נדבר תכף על הקצב. והחבר'ה היו מגיעים לכאן לבלות. החבר'ה הגרמנים האלה, שמיד אני אספר עליהם, ידעו לעבוד מאוד מאוד קשה, להיות מאוד יעילים, מאוד מאוד חרוצים, אבל גם ידעו לעשות חיים. הם לא היו צמדים לוואטסאפ. הם לא היו, הם עבדו, ידעו לסיים את העבודה בזמן, לא נכנסו לשעות הלילה לעבודה, עבדו יעיל, ואז היה להם פנאי. אתם מכירים את המושג פנאי? פנאי? יש שיר של זלדה, פנאי. פעם היה, כן? על פנאי. שיר, גם ספר על השם של השיר. פנאי, פעם היה פנאי, חברים. אנחנו לא כך מכירים את זה, אנחנו תמיד, תמיד, תמיד עסוקים. אבל הם ידעו לעשות חיים. ידעו לבנות את החיים שלהם, נכון? ובמובן הזה יש למה ללמוד בהם. ולכן, היה להם כאן את הפאב, היה להם באולינג. האגדה מספרת שהיו בעוד מושבות באולינג, אבל לא מכירים אותם. כלומר, גם אין תיעוד של זה. פה היה תיעוד ושחזרו את זה על סמך התיעוד. היה להם מועדון ספורט, היה להם מועדון אופניים, היה להם מגרש טניס כמובן. כן, החבר'ה ידעו לחיות. זה באמת הזמן לספר קצת על הטמפלרים, כי אמנם הסיור שלנו מתמקד בעיקר בנושא היהודי והציוני, אבל אנחנו חייבים את התשתית הזאת כדי שנבין על מה אנחנו מדברים.
לכן הכנתי לכם לוח זמן כמו שאמרתי, זה החומר למבחן. הנה תעבירו, תתחילו להעביר. מבחן עם חומר פתוח? כן, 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 כן. כן, אפשר להשתמש בגוגל, היום אתם יודעים, חומר פתוח זה טלפון. הנה תעבירו, נעביר כאן. נתחיל מההתחלה. וכאן בין הפאב לבאולינג, זה בדיוק הזמן לספר על הטמפלרים, ככה ממש ממש בקצרה. הטמפלרים זה יצירה של אמצע המאה ה-19. זה למעשה כת נוצרית, אחת מיני רבות מאוד מאוד, בגדול, בגדול, תחת הכותרת של פרוטסטנטים, כן, הקבוצה הזאת. עכשיו, למה זה חשוב? מכיוון שאנחנו לא נמצא פה כנסייה. החבר'ה האלה אין להם כנסייה, זה לא קתולים או אורתודוקסים שיש להם את הכנסיות, אין להם כנסיות, יש להם בית עם. בסדר? והפעילות הדתית ובכלל מתרחשת בבית העם, ולכן אנחנו ראינו את החדש, עוד מעט נראה את הישן. אז הם בדרום גרמניה, והם לא גדולים, הם לא גדולים. כלומר, בזמן העלייה לארץ, 1868, אז הם הגיעו לארץ ואז הקימו את המושבה הגרמנית בחיפה, כי הם הגיעו מחיפה, ואתם יודעים, הם מאגרים הרבה פעמים באופן טבעי, המקום שבו הם נוחתים, שם מתחילים לגור. זה אותו דבר, ניו יורק, כך ניו יורק, יהודי ניו יורק וכו' וכו', בסדר? בכלל ניו יורק. זה דבר מאוד ידוע. ולכן המקום הראשון שהם יקימו זה יהיה את המושבה הגרמנית בחיפה ואחר כך יעברו עליה. אבל כאשר הם מגיעים לפה, כל הקאט, לא מדברת על מי שמגיע, לא מגיעים הרבה, כל הקאט הזאת, כל הקבוצה הזאת, ועכשיו אני בכוונה אומרת קאט, כי היה לה סממנים של קאט, כל הקבוצה הזאת מונה 3,000 נפש. אנחנו מדברים על משהו ממש זעיר. במושגים נוצריים של, של, ה, של העולם הנוצרי, הם לא מגיעים לפה הרבה, וגם הם לא ימנו פה הרבה גם בשיאים שלהם. רגע, דקה. עכשיו, הקבוצה, למה אני אומרת קאט? כי היו להם שני מנהיגים, אחד מהם נזכור הופמן, שני מנהיגים, גם טיפוסים, טיפוסים ככה קצת מורכבים, הם גם די הסתכסכו ביניהם וכו'. מה מושך אותם לארץ? מה שמושך אותם לארץ זה כמובן המוטיבציה להביא את המשיח. איך נביא את המשיח? איך ישוע יחזור חזרה לארצנו או בכלל לעולם שלנו? על ידי זה שארץ ישראל למעשה תתפתח. כלומר זה תלוי בפיתוחה של ארץ ישראל. זה דרך אגב, האידיאולוגיה הזאת היא לא שייכת רק אליהם, היא שייכת להרבה אחרים. וגם היום, אוונגליסטים כל מיני וכולי, בהחלט בעניין הזה, והרבה מאוד מהעזרה הנוצרית לארץ מתבססת על הרעיון הזה. כלומר, זה רעיון מאוד ישן שהוא ממשיך להתגלגל בווריאציות כאלה ואחרות. בכל אופן, גם האידיאולוגיה של הטמפלרים, היא לא התבססה לגמרי מבחינה דתית, היא לא הייתה לגמרי מגובשת, זה גם כדאי לדעת, לקחו מפה, לקחו מפה, הם בעיקר היו מכונסים סביב המנהיגים שלהם, והרעיון הוא ליישב את הארץ, ובאמת, הם מקימים 7 יישובים, 3 שכונות עירוניות, אנחנו מכירים אותם, חיפה, יפו וירושלים, ומושבות כפריות. אוקיי? כאשר אנחנו באחת החשובות ביותר שלהם, אנחנו מכירים את ולדהיים, את אלוני אבא, מכירים את בני התורות, וילהלמה, מכירים את בית לחם הגלילית וכו', וחוות חקלאיות. כדאי לדעת שיהיו להם כמה חוות חקלאיות, יותר הצליחו, פחות, הם פחות הצליחו. למשל, שדה אליהו משתמש בחלק מהמבנים שלהם, ליד נצרת, היו להם כמה.
נכון, נכון. הם מאוד, מאוד אהבו וושינגטוניות, עוד נדבר על הוושינגטוניות. אוקיי, עכשיו, הם למעשה נקראו קאט ההיכל, קאט ההיכל, וכדאי לא לבלבל בינם ובין הטמפלרים הצלבנים. המושג הזה מופיע פעמיים, הוא מופיע בהיסטוריה של ארץ ישראל. הוא מופיע פעם אחת עם הטמפלרים הצלבניים, בסדר? ופעם אחת, השורש אותו שורש, טמפל, כן? מקדש, והם מדברים בעצם על מקדש בלב, בעיקר מקדש בלב. יפה. בכל אופן, הם מגיעים לחיפה, ונוצר איזשהו סכסוך, מתח, בתוך הקבוצה, וחלק מהקבוצה עוזבת ומחפשת מקום אחר. הולכים, מחפשים, מסתובבים בארץ, ומוצאים את המרחב הזה. עכשיו אני רוצה להראות לכם רגע את המרחב הזה, איך הוא נראה. בצילום, אמנם מאמצע המאה, זה למעשה, זה ציור בעקבות צילום, אוקיי? איך הוא נראה? אני רוצה להראות לכם תמונה, אני יודעת, בכוונה. כי יהפוך את זה, אז תהיו מרוכזים בתמונה, אני בכוונה מחכה שנייה. תמונה או צילום ממה שקרה גן הפסגה, מיפו, מגן הפסגה, אוקיי? איך נראית תל אביב משם? מוכנים? אתם במתח? וופ! הנה תל אביב. כלומר, הנה תל אביב. אתם רואים? רואים את תל אביב? הבתים האלה הם של יפו, גן הפסגה, שכבר לא קיימים שם כי איזה גן הפסגה. בסדר? אוקיי? הנה תל אביב, חברים. כל מה שאתם רואים, כלום. הנה שרונה. כלום. מגניב, נכון? מקום טוב להתחיל מ... ותודה לאריה בר, הצדיק, ששלח לי את התמונה. ראיתי זה אצלו באיזה מצגת. אמרתי לו, אריה, אתה חייב? לשלוח לי את התמונה הזאת, היא מדהימה. אתם מבינים? תל אביב. אחר כך מדברים על הנס הציוני. הנס הציוני זה לא יאומן. לא יאומן מה קרה כאן. מה קרה כאן. כן, זה 1854. כן, כן, יש תאריך. כן, כן. אז בסדר? אז הם מגיעים, ומבחינתם, הם הגיעו בעצם לשרון. כלומר, הם באו מצפון, הם עוברים את השרון, הם מאוד תנכיים, הפרוטסטנטים, אוונגליסטים, כל החבר'ה האלה, הם מאוד בעניין של התנ״ך. לפעמים אני מקנה בהם קצת על השליטה שלהם בתנ״ך. והם אומרים, אוקיי, מה זאת אומרת? שרונה. כלומר, זרונה. זרונה, אוקיי? הם לא אומרים את השין, הם אומרים זרונה, מלשון שרון, השם התנכי, וזה השם של המקום הזה, אוקיי? זה השם של המקום הזה. ועוד מעט נראה איך השם הזה ימשיך ויתגלגל, כך שהיום שואלים, אז איך קוראים למקום? שרונה, שרונה. אז השרונה זה בגלל הזרונה הגרמנית, שאיכשהו גם הבריטים כבר... המשיכו את העניין הזה של השרונה, אבל בעצם הכוונה המקורית הייתה שרונה, מבחינת שרון, אז איך שבא לכם, אבשלום קור, שרון, שרון עם השין, איך שאתם רוצים. בכל אופן, החבר'ה האלה מגיעים, הם מגיעים 20 איש, זה הכל. הם מגיעים לפה 20 איש, ואופמן בראשם רוכשים 600 דונם אדמות, ויוצרים קריטריונים עכשיו. זה הרבה כסף. כל משפחה קיבלה 2.5 דונם לבית ולחצר וכו', והם היו צריכים להוכיח שיש להם את הכסף. אז הם נכנסו לפה רק משפחות עמידות. בסדר? רק משפחות עמידות. אני רואה שזה מציק, אז אנחנו נזוז. אם אנחנו נתגבר, נזוז מפה למקום מוגן. טיפות בסך הכל, הכל טוב. בכל אופן, הם בונים בתים בסגנון כפרי גרמני, כמו שצריך, עם מרתף, כן, הנה, ואנחנו ממש ליד הקיבלר, כן? אתם רואים את המרתף, החלונות האלה ש...
עם חצי גובה, זה בעצם יורד למטה, אוקיי? בדרך כלל שתי קומות, גגות רפים, ארובה, אח, מאתרים את הבתים בציורי קיר, יפים, ומתחילים לעבוד, מתחילים לעבוד. עכשיו, הם מביאים את המודרנה, הם מביאים את המודרנה, 1871, שרונה מוקמת. מביאים את המודרנה, רחובות מתוכננים, שכונה מתוכננת להפליא, כמו שכבר רמזנו בהתחלה, והולכים על חקלאות. שרונה מאוד מאוד חקלאית, מאוד חקלאית. הם רוכשים עוד דונמים ועוד דונמים, וככל שהיא תלך ותתרחב, אז יהיה כאן שטחים מאוד מאוד גדולים, ואחר כך נראה איך השטחים האלה יותר מאוחר יחסמו את התפתחות תל אביב. ויהיה כאן מאבק מאוד גדול ומאמץ מאוד גדול. השטחים שלהם, בשיא שלהם, הם הגיעו חברים עד אזור המדגן, אזור המידר, קרוב לבר אילן. עכשיו, היום זה נראה לנו, אנחנו כל כך רגילים את תל אביב עם הרחובות, עם כל גוש דן, עם המיון שלו. אני חושב שאנחנו נזוז מפה. רק שנייה, רק אמרו את המשפט, שאנחנו מאבדים את המרחקים. בסופו של דבר היה להם 2,700 דונם. 2,700 דונם, שטחים מאוד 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 גדולים. בסדר? חקלאות. שרונה, חקלאות. זו המושבה הכי הכי חקלאית. נגיד בחיפה הם התעסקו עם מסלילת דרכים, עם הדליז'נסים, עם הדרך לנצרת, תיירות וכאלה. פה היא מאוד מאוד חקלאית. הם מביאים מנועי דיזל, הם מחרשות ברזל, מפתחים משק חלב, איך קוראים לזה? גידול דבורים. איך קוראים לזה היום? דבוראות? לא. לא, לא כברות, דבוראות, דבורנות, יש איזה שם כזה, לא יודעת, ברח לי. כמובן יין ומה לא, כלומר, זו מושבה לגמרי, לגמרי, לגמרי חקלאית. תחילת המאה ה-20, יש כאן בערך 400 נפש. עכשיו בכלל, הציבור הטמפלרי לא מאוד גדל. למה? כי הרבה חזרו לגרמניה, בסדר? היה כל הזמן תנועה, הרבה נסעו לשם. אני עוד לא מדברת על מלחמת העולם הראשונה והשנייה, אבל הרבה נוסעים, הרבה הולכים, מתגייסים לצבא הגרמני, צעירים וכו'. אז הם לא מאוד מאוד גדלים. מלחמת העולם הראשונה, הם גרמנים, הרבה מתגייסים לצבא וכו'. הבריטים באים. כן? הבריטים באים, מגלים אותם. מגלים אותם, מגלים אותם למצרים, לכל מיני מקומות, מגלים אותם, אבל אחר כך הם חוזרים. והם ימשיכו והתפתחו כאן וכולי, פה ובכל המושבות. מלחמת העולם, אולי זה החבר שלנו שמחפש אותנו? רגע, סליחה. מה שקורה, מלחמת העולם השנייה, חברים הם נתיני אויב. גרמנים נתיני אויב. עכשיו, הם לא רק נתיני אויב, אלא הדור השלישי, נאצים. נאצים. וכאן בשרונה מונף דגל נאצי. אני עוד זוכרת שהייתי לפני הרבה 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 שנים בבית לחם הגלילית, בסיור, המון שנים. וחבר'ה, היינו אצל מישהו שרכש בית שמה, ואז הוא מספר לנו, תקשיבו, אני פותח את הבית, מתחיל לחפש, במרתף מוצא המון המון חומרים נאצים. עכשיו, אז עוד לא דיברו על זה. עוד לא דיברו על זה. ואני זוכרת שאנחנו, לא זוכרת כבר באיזה מסגרת הייתי שם, היינו בהלם מהסיפור הזה. היום זה כבר מתועד ומסופר ומדובר וכו'. חברים הם נאצים, והדגל הנאצי מונף בכל המושבות. בכל המושבות. הילדים בתנועת הנוער הנאצית, מה? כן, נוסעים, הנה בבקשה, כן? התמונה הזאת ודומה, ודומות לה, אוקיי? בכל מקום יש לנו המון חומרים כאלה, ואז הבריטים בעצם מגרשים אותם.
זה בעצם הגירוש הגדול של, של הטמפלרים, בסדר? אז אם הדור הראשון היה אידיאליסט להביא את ישוע, הדור השני היה ככה ככה, הדור השלישי כבר נאצים, ו... ולכן הם גם לא, עוד סיבה שלא התרבו, כי הרבה חזרו עוד לגרמניה מיוזמתם, והיו גם מאוד מאוד פעילים, יש כאלה שהיו פעילים במחנות ריכוז, אנחנו יודעים על שמות, שמות ספציפיים של בני המושבות שנמצאים שם ועסוקים בהשמדת יהודים. עכשיו, אייכמן מבקר בסרונה בשלב מסוים, שתבינו. מה? אז כן, כלומר, מה? מה את אומרת? תכף נדבר על זה. בכל אופן, הבריטים כבר מגרשים אותם, ובזה בעצם, בזה בעצם, בסדר? הבנת אותו? תודה רבה. בזה בעצם נגמר הפרק הטמפלרי, הטמפלרי של המקום. בסדר? עכשיו, יהיה כאן גם סיפור מעניין שאני לא אכנס אליו בהרחבה כרגע, אבל של החלפת טמפלרים ביהודים. הרבה מאוד יהודים ניצלו, בהתחלה זה היה תושבי פלסטינה שמצאו את עצמם במלחמת העולם השנייה מסיבות שונות באירופה. זה התחיל עם זה, החלפה של טמפלרים בתושבי פלסטינה. ויופי, ברוך הבא. אבל אחר כך היו כל מיני כאלה שהם לא היו תושבי ארץ ישראל, עשו כל מיני קומבינות, זייפו תעודות זהות. היו גם החלפות כאלה, וזה פרק בפני עצמו, שאנחנו לא נרחיב, אין לנו מספיק זמן וכו'. למעשה... כן, נכון, זה מברגן בלזן. אני לא רוצה להרחיב את זה, זה נושא מאוד מאוד מעניין, יש לי על זה כאן המון המון חומר, אין לנו זמן, אבל ברגן בלזן זה באמת המקום של הנכון. בכל אופן, זה נקודה אחת. נקודה שנייה, במסגרת הסכם הפיצויים, מפחיתים את את הבתים, כלומר, מתכזזים עם הבתים, כך שאין להם שום זכויות היום על הבתים, לגרמנים. הם באים לפה לביקורי, טיולי שורשים כאלה וכו'. הם באים, אבל אין להם זכויות על הבתים. את האדמות החרימו. את האדמות החרימו כבר הבריטים. בסופו של דבר, אחרי מאמצים מאוד גדולים, הם חולקו כאן בין הרשויות, הרוב תל אביב, חלק גם רמת גן וגבעתיים. כמו שאמרתי, עד רמת עמידר ברמת גן היו עוד אדמות, אדמות שלהם. אז זה ככה בגדול. מה? לפני 20 שנה, הייתה תביעה גדולה על איכילוב ועל הקניון הגדול שמאחריו. נכון. עם התמונות התמימות מהדור הראשון, מהדור הראשון, אפשר לראות גם את ה... בתמונות האלה מאוד מאוד בולט המרחבים, כלומר לקח להם זמן, כמו שראינו, הם באו באמת לכלום. תחשבו, עוד אין נווה צדק, תל אביב אין מה לדבר, אבל אפילו נווה צדק עוד לא יצא, עוד לא קמה. הנה, אפשר לראות כאן עוד תמונות ככה של ההתחלה, תמונות כאלה חביבות, שעוד הם היו נחמדים בשלבים הראשונים. בסדר? אולי עוד, עוד איזה משהו נחמד, גלויות למשל, גלויות על שרונה, שאתה שולח לעולם כל מיני גלויות ופרסומת, וכן, זה היה, תקשיבו, זה היה יצירה, זה היה יצירה הדבר הזה, אוקיי? מה את אומרת? כן, היה להם מטרה מאוד מוגדרת, ושוב, הדור הראשון, הדור הראשון זה אופרה אחת, הדור השלישי זה אופרה אחרת. בסדר? יופי. אז אנחנו, אחרי שעשינו את הדבר הזה, אנחנו נתחיל לחזור, אבל נעשה כמה תחנות מעניינות בדרך. מאוד חשוב, תשמרו על על הדפים, כדי ש... תשמרו ראש, כי אנחנו, בגלל שאנחנו לא יכולים לעשות את זה לפי הזמנים את הסיור, אז אנחנו נעשה רצוב ושוב כל הזמן, ואני מאמינה שבסופו של דבר הדברים יהיו מכונסים היטב. נתחיל לשים לב לבתים טמפלרים בצד השני. בסדר? וכן הלאה. וזה ממשיך הלאה. יופי. בואו נתקדם.
אז אנחנו הגענו לקצב. אנחנו בבית הקצב, גרצינקר, וילי גרצינקר, בית הקצב. הבית שנמצא מאחוריי, הוא נבנה ממש בשלבים הראשונים, אבל המשפחה שקנתה התחרתה ועברה לגרמניה, חזרה לגרמניה. כמו שאמרתי, כל הזמן הייתה תנועה כזאת, אבל הגיעה משפחה, משפחה נוספת. ובן המשפחה נקרא וילי, ווילי הופך, מתחתן עם בת המושבה, והופך לקצב של המושבה. עכשיו, הוא בנה משחטה, היה לו חנות בחצר הבית, היה לו שלט שכאן נמכרים מוצרי בשר ונקניק משובחים. הוא היה מהראשונים שמשתמשים בכלל בחדר קירור. חברים, חדר קירור, אנחנו במאה ה-19, חדר קירור. והאגדה מספרת שבלחץ הקונים היהודים, הוא החליט להפוך את המקום לכשר. הוא שאל, מה צריך לעשות כדי שיהיה כשר? אז הוא, מה זאת אומרת? תביא שוחט יהודי והוא ישחוט כמו שצריך. לא? פשוט, נכון? בקיצור, מגיע השוחט, הוא אומר, הנה, בבקשה, בוא תיכנס כאן מאחורנית, אתה יכול לשחוט, ולתדמתו הוא מגלה שלושה חזירים. אז מה? הוא אומר לו, תקשיב, קצת התבלבלת. הוא אמר, מה צריך? עגלים, נדאג לך לעגלים, הכל בסדר. הביא עגלים, שחט, והיה באמת תקופה שהיה לו מקרר אחד כשר ומקרר אחד פחות כשר. בדיוק. וזהו, עכשיו הוא היה עושה בכלל סנדוויצ'ים של בשר, הוא היה מביא מהקונדיטוריה של גינטנר, שאנחנו עוד מעט נגיע לשם, היה מביא איזה לחמניות שוות, ממלא בבשר שלו וכו'. בכל אופן, נאמר מאוד, גם הבינו לא כשר ולא בטיח והכל בסדר. זהו, עכשיו זה אחד הבתים שהזיזו, אז הקצבייה, כן, כמו שהוא זז. פשוט זז, פלא פלאים. יופי. אז בואו נעבור, נראה את בית העם הישן, וכאן יש לנו סיפור מגניב. הישן, שגם הוא זז, גם הוא עותק ממקומו. תכף נראה את הסיפור המגניב של השעון והפעמונים, אנחנו מיד נראה. אבל המקום הזה, מישהו יכול לקרוא את מה שכתוב למעלה, מישהו יודע גרמנית, או גוגל טרנסלייט, או משהו. יש לנו גרמנית? נו, מה כתוב? במלכות של המלך הזה, יש לנו את הזכות, משהו כזה, זה מתהילים 99. מתהילים, בדיוק. אז בתרגום, הפסוק המקורי, בגלל שזה תראו, הפסוק המקורי, ועוז מלך משפט אהב, אוקיי? זה מופיע גם אנגלית וגם גרמנית, למה לא בעברית? למה כן בעברית? לא היה עברית. כן, בדיוק. היה, בטח שהיה, אבל באמת, אוקיי. אז זה באמת מבנה, אחד המבנים הראשונים, בית העם. וכמו שאמרתי, פה מתרחש הכל, כלומר התפילות, האירועים החברתיים, החתונות. הכל מתרחש כאן, אין להם כומר, אין להם, הם לא בקטע הזה, הם הרבה יותר קהילתיים, ובאמת אפשר להיכנס, ביקשתי רשות להיכנס. מה זה ביקשתי רשות? הם מחויבים לאפשר לקבוצות, זה חלק מהעסקה פה כמובן. תיכנסו פנימה ותוכלו לראות שימור של העמודים, של הכתובות, תסתכלו על ציורי הקיר, על הכתובות, מאוד מאוד יפה. ותראו שבעצם החלל מאוד קטן, זה דבר קטן, כי גם הקהילה הייתה קטנה. אז בואו ניכנס. אני בכוונה, רגע, בואו ניכנס, אתם יכולים כאן לעמוד בנוחות, לתפוס מבט על ה... על בעצם על החזית של הבניין. אה,
אני כבר אומרת שבסיור שלנו, אני לא מדברת על הכל, על הרבה מאוד דברים אני מדלגת. כלומר, גם דברים שאני יודעת ומוכנים לי וכן הלאה, אני מדלגת, אני בוחרת על מה לדבר, בסדר? אז סליחה שאני, אתם רואים בדרך דברים מעניין אתכם, תשאלו, אבל אני חייבת איכשהו לבסט את החומר. מה? כן, אבל אי אפשר הכל. בכל אופן, המקום הזה זה היה הדואר של הבניין בזמן הקריה, שעוד נדבר על זה, שזה כבר הגלגול של מהקמת המדינה, ואחר כך הקריה של הצבא וכולי, נדבר על זה עוד, זה היה כאן הדואר, בסדר? זה היה בניין הדואר. בכל אופן יש לנו את הגלגול שלו, אבל אני רוצה להתמקד במשהו אחר. תרימו ראש, תראו למעלה שיש פה שעון ויש פעמונים. אני רוצה להתחיל בסוף בסוף. כאשר באו לשחזר את ה... כל האזור הזה היה מאוד מוזנח במשך המון שנים. המון שנים. לא נתנו עליו את הדעת, לא היה מעניין וכולי. עד שהחליטו שיש כאן אוצרות ובאמת שימרו וטיפלו ב-36 בתים בסך הכל. משני הצדדים. כלומר, גם באזור שנקרא היום הקריה, מה שאנחנו משתמשים במושג הקריה. 36 בתים, שימור, שחזור, עבדו על זה קשה מאוד. וכאשר הגיעו לבניין הזה ובדקו צילומים ישנים, ראו שיש כאן, היו כאן פעמונים והיה כאן שעון. אוקיי, איפה הם? אז ככה, השעון נמצא זרוק בעליית הגג. הביאו אותו לשען, מישהו מומחה ברינתיה, במושב רינתיה, עבד קשה מאוד, זה היה מלא חול וחלודה וכולי, ושיניים חסרות וכולי, שחזר אותו, שימר אותו, זה לא זה. זה העתק מאותו מפעל בגרמניה, המקורי בא מרכז מבקרים. בסדר? אוקיי, אבל השעון חזר. אבל איפה הפעמונים? איפה הפעמונים? טוב, זה ממש, שאלה ממש ממש קלה. מגנב, כלומר, שאלה ממש קלה, דקה, איפה הפעמונים? אז אני רוצה לספר לכם את זה רגע מהסוף. הרבה מאוד ממה שאני יודעת, סביב הסיור הזה, יש שני מקורות. אחד, תודה לדוקטור גל, לגבי, שהוא פעם, לא יודעת למה דיברנו על שרונה, הוא אומר לי, יש לי ספר מצוין על שרונה, ונתן לי את הספר שהסיור מבוסס עליו. עכשיו, לקחתי אותו בהשאלה לשבוע, הוא נשאר 3 שנים, בסוף המצפון עבד, אמרתי, טוב, פדיחה, אני אחזיר לו, רצתי מהר, קניתי לי חדש, ספר מדהים של, על שרונה הבריטית והישראלית, בסבבה, מצוין. המקור השני זה יוסי גולדברג, שהוא באמת מומחה מספר אחד לשימור, לשחזור ולהיסטוריה של שרונה, ועשיתי איתו סיור נהדר, למדתי, הקלטתי, אני מקליטה סיורים, כותבת לי אותם אחר כך, יושבת שעות, לומדת, ואחר כך אני מרחיבה, זה פחות או יותר המתודה שלי בהכנת סיורים וללמוד נושא. והוא באמת מומחה גדול. אבל בסיור, כשאנחנו עומדים כאן, עומדת בחורה, זה היה השתלמות מורה דרך, גם היינו בפנים, בקריה, מוציאה תמונה כזאת, אתם מכירים, הקטנה עם שחור לבן עם הזיגזגים האלה מסביב, מראה את עצמה חיילת ליד פעמונים כאלה בחצר של בית. היא אומרת, תקשיבי, אני מספרת, אני גדלתי בצהלה, בתוריי, קנו את זה, לא, אני גדלתי בזה, לא... והיה לנו פעמונים כאלה בחצר. עכשיו, אנחנו חשבנו שהפעמונים הגיעו מסנטה קטרינה. כך היא חשבה. ותמיד היינו עושים תמונות ליד הפעמונים וכו' וכו' וכו', עד שהתברר שלא דובים ולא כלום. זה הפעמונים של שרונה. ומשה דיין, זכרונו לברכה, עם כל הכבוד, היה טוב בעניין הזה, ולקח את הפעמונים, וקח אותם, מצא אותם, זה היה הקריה, כולם, אף אחד לא התייחס לשום דבר, לקח את הפעמונים, שם אצלו בבית. וההורים שלי קנו את הבית בעצם מרות דיין, אשתו השנייה, שירשה את הבית אחרי מותו. עכשיו, רות, נפטרה מאוד מבוגרת, בתנופת 103 או משהו כזה. רות הייתה אשתו הראשונה. מה? רות הייתה אשתו
אז רחל. רות הייתה הראשונה, לא, אז זהו, סליחה. באופן הבית זה התגלגל, אבל רות הייתה זו שבסופו של דבר שיתפה פעולה ולחצה מאוד, וממש אמרו שהאגדה מספרת, זה אני לא יודעת, אבל האגדה מספרת, אני משתדלת להפריד בין עובדות ובין שמועות, שלפני שעצמה את עיניה בפעם האחרונה, נשמע לי ממש אגדי דרך אגב, היא שאלה האם הפעמונים חזרו לצלצל בשרונה. כלומר, בכל אופן, עבדו על זה, היה מסע ומתן ארוך, הם היו מצלצלים בגדול כל חצי שעה. עכשיו, הם לא מצלצלים, נראה לי די בלבול מוח כל חצי שעה לשמוע צלצול כזה, אבל בסופו דבר אחרי מסע ומתן מאוד ארוך, וכל מיני קריטריונים מאוד מאוד ברורים של המשפחה וכו', החזירו את הפעמונים למקומם, הם הבינו שזה לא סנטה קטרינה, אז משה דיין לקח אותם, במין הראוי להחזיר. אז זה סיפור הפעמונים. כן, אלף לילה ולילה מאוד מאוד ישראלים, אני מוכרחה להגיד. זהו. אז זה בית העם. הפעמונים הם המקוריים, השעון לא המקורי. כן, הפעמונים המקוריים, השעון לא המקורי. אז זהו, אז כן, נכון, סליחה, הם רכשו את הבית מרחל, כן. המשפחה רכשה כמובן ברחל, יפה. אז אנחנו חוזרים עכשיו על הכביש, חוזרים חזרה לצומת, כי אנחנו צריכים עכשיו, יש לנו שטח ריק באחת הפאות של הצומת. אז יופי, אז בואו נלך נשמע. יש לנו עכשיו מסע מאוד ארוך, חברים. 20 מטר. הזה. במה הוא עסק? חפשו רמז. אל תסתכלו על השלטים. חפשו רמז. במה עסק הבן אדם שחי כאן? אתה טוב. מה זה היה למעלה? יפה, מה זה היה למעלה? סוס. מה הסמל? סמל בינלאומי. נפח, נפח. הנפח, אוקיי? הנפח. כן. אוקיי, חברים, אנחנו ככה, שתי מילים לגבי המבצע שהיה כאן. שתי מילים לגבי המבצע שהיה כאן, ואחר כך לגבי המבצע שהיה בצד השני. וזה מופיע לכם, בטבלה. אנחנו חוזרים לשנת 43, מאי 43, אוקיי? מאי 43. אביב 43 מגיעות ידיעות מאוד מאוד ברורות ומוצקות לארץ על השמדת יהודי אירופה. וגטו ורשה. בשרונה נמצאים בזמן הזה רק 120 איש, כאשר השכונה או המושבה מוקפת גדרות, והם בשלב זה עדיין מותרים להיות כאן. כלומר, חלק גרשו, חלק הם בכלל עובדים בשירות הנאצים, ויש כאן 120 איש. כאשר הבריטים שומרים עליהם. כלומר, זה הופך בעצם למחנה מעצר של הטמפלרים. עכשיו, ואז יש החלטה של האצ"ל להתנקם בהם. כלומר, הם חיפשו להתנקם בגרמנים, בגרמנים בכלל, אבל מה לעשות, רוב הגרמנים שם, פה יש מעט, אז בואו ננקום בהם. והם באמת איכשהו חודרים לכאן, מטמינים את חומר הנפץ, ויש כאן איזשהו ניסיון לפגוע בגרמנים, וכמו שאמרנו, הניסיון הזה לא כך צלח, מכיוון שהמפקד נגמר מדי מוקדם. הם חשבו שאחרי שהמפקד הסתיים, עוד אנשים יעמדו, יפטפטו, ידברו, ואיכשהו ניסו לתזמן את זה. העסק הזה לא כך עבד וכולי. מי שהיה בחוליה הזאת, זה היה ליבני, פייגלין, החבר'ה האלה, וזה לא כל כך עבד. אז אגב, האצ"ל לא הסתפקו בזה, היו להם עוד כמה ניסיונות תקיפה כאלה ואחרים של שרונה, כולל ניסיון לראות פנימה, סוג של תותחים, כל מיני פטנטים, אבל בעצם זה לא היה, ההצלחות הגדולות הם לא היו כאן. מה כן היה כאן?
וכאן היה הדבר המרשים ביותר, זה היה מבצע דווקא של הלחי, דווקא של הלחי. והמבצע הזה, וכאן אני רק אמצא לי את, את הכרטיסייה המתאימה, המבצע הזה, תראו אצלכם בלוז, אתם יכולים לראות את התאריך, רואים את זה? פיצוץ מרכזיית הגשר בשרונה על ידי הלחי, אבל תשימו לב לתאריך, התאריך העברי הוא בעצם התאריך המפתיע. אתם רואים מה התאריך? אייר שנה קודם. כן? זה ממש קטע בעיניי מרשים, לא יודע. מרשים. עכשיו תראו, המבצע הזה הוא תוכנן המון זמן. כלומר, היה צריך בעצם את התזמון. והתזמון היה כזה. כמה ימים קודם, אני משתמש כרגע בתאריכים העבריים, בסדר? ראש חודש אייר, זה ככה בשבילך הפלג, ראש חודש אייר, מתאבדים שני הנידונים למוות בירושלים, פיינשטיין וברזני. בסדר? הסיפור הידוע עם הרימון, עם התפוז, הם מתאבדים, ואז החבר'ה של הלחי מחליטים לקיים את המבצע שהוא היה מבצע מגירה הרבה זמן. כלומר, הוא תוכנן מאוד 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 בקפדנות, עם הכנות מאוד מאוד קפדניות. זה לא רק שהוא תוכנן, אלא היה צריך תהליך שלם להכין את הסיפור הזה. עכשיו, מי היו גיבורי המבצע? מי היו גיבורי המבצע? אחד הגיבורים המרכזיים של הסיפור זה היה בחור שהשם המחתרתי שלו היה גדעון, והוא היה מהנדס שקראו לו שמעון קרווינסקי. שמעון קרווינסקי. קרווינסקי היה מהנדס, הוא היה חבר בהגנה. בעקבות הסזון הבן אדם עובר ללחי. כן, זו התגובה שלו. והוא היה בעצם היהודי עם המנוי הכי הכי בכיר בדור הממשלתי. ומה היה התפקיד שלו? הוא היה באגף ההנדסה המנדטורי, והוא היה אחראי על הכבלים התת-קרקעיים. כל מה שקשור לדואר, לתקשורת וכו', זה היה מנוי שלו, תפקיד מאוד מאוד בכיר. עכשיו, בגלל שהיה לו תפקיד בכיר, היה לו את המנדט לקבל עובדי תחזוקה יומיים. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד נוח לבחור שהוא בלחי, כי הוא יכול כל פעם להכניס חבר'ה שלו לתפקידים כאלה ואחרים ולמשימות כאלה ואחרות. מי עוד היה? עוד דמות שהיה בתוך הסיפור הזה, זה היה בחור בשם יששכר אוברמן. עכשיו, יששכר אוברמן, לא יודעת מי זוכר את השם הזה, היה חבר של אריאלה, לאה פריזנט. זה היה בכלל, בתקופה, יש כמה זוגות כאלה שנכנסו לפנתיאון, כן, לפנתיאון. יששכר נהרג אחר כך בנוטרדם. הוא נהרג בנוטרדם, הוא ממש מת בזרועות לאה, אריאלה קראו לה, זה היה השם מחתרתי שלה. היא כמה חודשים אחר כך נהרגה בתאונה בתלביה. תאונה שהתפוצץ שם בחדר נשק של הלחי, היה שם איזה פיצוץ, משהו לא נזרו, מישהו חסר סיגריה, כל מיני סיפורים, היא נהרגה כמה חודשים אחר כך. כלומר, לא, זה היה בתלביה, זה היה בתלביה. עכשיו, בכל אופן, הם מהגיבורים הראשיים. בכל אופן, מה הרעיון? הרעיון הוא, זה להכניס ללב של שרונה. עכשיו תחשבו ששרונה זה בבנגרד, זה מבצר. מבצר מאוד מאוד מוגן. תזכרו את זה כי עוד מעט נדבר גם על ליל המשטרות. זה מבצר מאוד מאוד מוגן להכניס לתוכו, ללב, אנחנו בלב המושבה, להכניס מכונית תופת ולפוצץ אותה. כשהכוונה היא בדרך כלל פחות לפגוע באנשים, אלא לפגוע במתקנים. זה מאוד מאוד עובר כחוץ השני בתקופה הזאת. ולמעשה, האזור שאנחנו מדברים, שהוא היום, יש כאן איזה מבנה, אתם רואים פה איזה מבנה חדש, אבל האזור כאן בפינה, איפה שכתוב חמש, כן, מאחורי
המתחם הזה, שם היה המנהלה וחדר נשק וכל מיני פונקציות מאוד מאוד חשובות של הבריטים. והרעיון היה להביא את זה לשם. עכשיו, איך אתה מכניס לכאן מכונית חומר נפץ? אמרנו שהוא עבד בדואר, והוא התחיל להרגיל את האנשים שהוא מביא את הרכב של הדואר, האוטו האדום הזה של הדואר, הטנדר, מגיע כל פעם, מגיע לכאן, אומרים שלום לזקפים בכניסה, תעודות, עניינים, כאילו הוא מוכר וידוע, כל פעם מביא פועלים אחרים. וכאן, לאורך כל רחוב דוד אלעזר, היו גם עמודי טלפון. העמוד טלפון הכי חשוב, היי, לא יפה. העמוד טלפון, מה זה, השכנה מלמעלה? לא, מאיפה זה? השכנה מלמטה? אוי ובואי. עמוד טלפון המרכזי, הבינלאומי, הבין-עירוני, הטלפונים הבין-עירוניים, היו בסוף, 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 אנחנו נגיע לסוף רחוב דוד אלעזר, הוא מאוד קרוב דרך אגב, היה בסוף, ושם היה העמוד של הטלפונים הבין-עירוניים. עכשיו, מה הם היו עושים? היו שמים כאן את הטנדר במרכז, ומתחילים לבדוק את העמודים, עולים על כמה סעות, עכשיו, איך בודקים? בודקים עם שפרופרת. מחברים, שפרופרת, והלאה, מדברים, כן, עובד, לא עובד, וזה, וכך עוברים אחד, אחד, אחד. ושם בסוף היה העמוד הכי הכי חשוב, נהדר. והיו חייבים את השפרופרת. בקיצור, ביימו הצגה שלמה. כך הרגילו את כולם. הרגילו אותם במשך המון המון זמן לתנועה הזאת. בקיצור, ביום המבצע, החבר'ה, ביום המבצע עשו דבר מאוד מאוד מעניין. מה שהם עשו, לקחו את הטנדר הזה, ואת הקבלים של הטלפון רוקנו, לקחו את החבית, יצרו דקורציה, כביכול קבלים של הטלפון מסביב, אבל מילאו את הלב של זה בכמות עצומה של חומר נפץ. עכשיו, הם יצאו מתל אביב, ואז החבר'ה של הלח"י ביימו חטיפה של הצוות הזה, חטיפה של הצוות. כביכול קשרו אותם וזרקו אותם. היה שם גם איזה נהג ערבי שהוא נתן את האליבי. זרקו אותם, התיישבו במקום, התחפשו אל האנשים שמגיעים כרגיל. אני בכלל לא מתעסקת עם שמות, לא לבלבל אתכם יותר מדי. הצליחו לעבור, נכנסו כרגיל, ותפקדו אותו דבר כאשר הם משאירים שם את האוטו האדום הזה. ואז עולים, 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 כאשר הם מגיעים לסוף, אז אחד מהם אומר לו, איפה הטלפון? עכשיו, הכל עושים ברעש. איפה השפרופרת? ואז הוא אומר, אוי, אני לא יודע איפה השפרופרת, שכחתי אותם באוטו. מה, תלך עכשיו, זה ליד הזקיף של מרחוב מונטיפיור, משם, מהקצה, מול שכונת מונטיפיור. מה, אתה לא בסדר, למה לא הבאת שפרופרת? תקעת אותי, צועק עליו, וזה, לך תביא את השפרופרת. בסדר, בסדר, אני אביא את השפרופרת, תרגע, אני כבר בא, כבר בא. בטח כבר בא. רץ מהר להביא את השפרופרת, מפעיל את המנגנון השייה, אוקיי? יש תזמון, רץ להביא לו את השפרופרת, בסדר? הוא לוקח את השפורפרת, כמובן שלא מתעסק עם זה, ויורדים כמו שהם כל פעם ירדו, עוברים את הכביש לשכונת מונטיפיורי, יש שם קיוסק, ומזמינים סודה, אוקיי? עם גזוז. איזה סודה? גזוז. אוקיי, מזמינים גזוז, לא שותים, איך היא אומרת המוכרת שם? הם לא שתו את הגזוז. הגיעה המונית, לקחה אותם, ופתאום, מה זה? פיצוץ, חבל על הזמן. למה הם לא נגעו בגזוז? לא נגעו בגזוז כדי לא להשאיר טביעות אצבעות, אוקיי? כי ככה יכולים לזהות אותם. בקיצור, הם השתגעו. עכשיו, רצו חזרה, כשאחרי כל הזעזוע הזה, מכונית תופת בלב וזה, והבינו שזה הדואר, הולכים לחפש את אותו קרווינסקי, כי הוא הרי אחראי, נכון? אבל איפה היה קרווינסקי? הוא היה זרוק יחד עם
העובד הערבי שלו, והעובד הערבי שלו, שאף אחד לא חושד שהוא יהיה בלחי, אומר, אל תשאלו מה עשו לנו, תפסו אותנו, זרקו אותנו, לא יודע מי הם. כלומר, קרווינסקי חזר אחר כך לעבוד בדואר. הכל בסדר. חקרו אותו 3 ימים, אמרו, בואי נו, היה נורא מסכן, השתלטו לו על הרכב וכולי. הוא חזר, חבל לזמן. כלומר, זה היה הצלחה בלתי רגילה. שוב, עניין מורלי. זה שהרסו כאן ונהרס, בסדר, זה שטויות. אבל זה שהראו לבריטים שאפשר להיכנס עמוק לתוך המבצר הבריטי שלהם. כלומר, זה באמת אחד המבצעים המאוד מאוד מאוד מרשימים, מרשימים שלהם. אז יופי. אז זה ככה... כן? מבחינת הפקה חזרים על סוף אפריל, שכמה ימים אחרי זה, זה הפריצה לכלא עכו, ב-4 למאי 47, ושוב הבריטים חוטפים הצגה, אמנם שם יש הרוגים. נכון. כל רמת התחקור, הצירוף. רמת הזה, באמת נתנה לבריטים שואו. כן, זה היה אירוע ועוד אירוע ועוד אירוע ועוד אירוע שפגעו בעצם ביוקרה הבריטית. זה בעצם היה, ואחר כך כשמדברים, פלג אתה בקיא בזה יותר ממני, אבל כשמדברים למה הם עזבו, מה היה הגורם ש... אז כל אחד כמובן זוקף את זה לעצמו, ההגנה על זה, הלחי על זה, אז כל אחד זוקף לעצמו את ה... אתם יודעים, להצלחה יש הרבה הורים, אבל בסופו דבר היה כאן איזשהו מכלול של פגיעה ביוקרה ובתחושת הביטחון שלהם. כן, אל המלכות, כל מיני דברים שהם עברו, אבל זה באמת אחד ה... מבחינת הלחי, אני חושבת שזה באמת בליגה הגבוהה ביותר, וסיפרתי לכם את זה ממש ככה בקצרה, אני יכולה לכוון אתכם, נשאר לכם גם בסוף ככה קצת מקורות, תוכלו להרחיב, סיפרנו רק ככה בכלליות. אוקיי, יופי. אז עכשיו עוד סיפור אחד, אני חייבת. עוד סיפור אחד, אולי תשבו פה דקה, נזוז מטר. אני חייבת לספר לכם כי מצאתי את זה אתמול. פשוט משהו מאתמול. מה? זה בסדר לספר. אני הולכת לספר. אני לא יודעת לאיזה חלק אתה מתכוון, אני הולכת לספר עכשיו. מה? 30 שנה? נו, מה? בזמן שצהל היה פה. נו? היה פה חדר אוכל. אז אני יודעת, כן. כן. אבל תראו, הבניין הזה עבר הרבה טלטלות, אבל... אני רוצה להגיד לכם מילה על מחנה יהושע. תסתכלו רגע בדפים שלכם, הם כבר, אני יודעת שהם עמוק, עמוק בפנים. מחנה יהושע. חברים, דצמבר 47, בדוח שירות הידיעות, הצבא הבריטי, יעזוב בזמן הקרוב ביותר את כל שטח תל אביב. בית הדר, שרונה ותערוכה, מרכז הצבא לסביבות לוד, יהיה בסרפנד, צריפין. חברים, הבריטים מחליטים לרכז, לעזוב את כל תל אביב, הם הבינו את העניין. רגע, איפה אני אעמוד? כאן אולי? רגע. לעזוב את תל אביב ולהתרכז בסרפנד, בצריפין. בסדר? והם מפנים. עכשיו... זה ככה בסוף 15-16 לדצמבר 47, וכאשר הם מפנים, כמובן זה הופך להיות מחנה של ההגנה למעשה, מחנה של ההגנה. זה יהיה בעצם הבסיס, או המחנה הראשון, בוא נקרא לזה הצהלי, בסדר? יהיה לנו יותר קל, הצהלי, ההגנה, לא משנה. של היישוב העברי בארץ המסודר, כלומר, יצטרכו ללמוד איך עושים את זה, עוד נדבר על זה, אבל איך מעבירים אותו מהבריטים, בחוץ מזה, נראה לכם שהבריטים באמת יעבירו מחנה לכוחות העבריים? הרי זה לא הגיוני, לא הגיוני. אז גם הכוחות שלנו צריכים לעשות את זה מאוד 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 מתוחכם. בעצם באופן רשמי העבירו את זה לעיריית תל אביב. עיריית תל אביב. אז מי מבחינתם יכול לקבל את זה? משמר העם, כבר היה משמר העם, כלומר משהו כזה אזרחי, כמובן לא צבאי.
ואיך עושים את זה? עכשיו, את המידע, מה שאני הולך לספר לכם עכשיו, הגיע אליי אתמול, ממש אתמול, התקשר אליי בחור, לא הכרתי, זה מקורות שלא הכרתי, התקשר אליי, צלצל אליי בחור לבדוק אם אני יכולה להדריך משהו, לא משנה איזה הדרכה כלשהי, ואז הוא אומר לי, תקשיבי, אחרי הסיור שהייתי איתך, גיליתי ספר, לא הכרתי אותו, שנקרא חמושים לפני המחנה, אתה מכיר את זה? לא הכרתי. ושם זה ספר על הפלוגה הדתית של הפלמ"ח, ושם ראיתי על שרונה. עכשיו, אני ידעתי שמי שנכנס לשרונה הראשונים זה הפלוגה הדתית. אבל זה פחות או יותר מה שידעתי, לא ידעתי הרבה יותר מזה. בקיצור, התחלתי אתמול בבוקר לחפש, מה שנקרא, לחפש את הספר בנרות. מי שאמרה, יכול להיות שיש לי את זה בבית, וזה אמר ככה, וזה אמר ככה. בקיצור, אמרתי לו, תעשה לי טובה. צלם לי את זה, משהו. אתמול אחרי הצהריים, אני מקבלת מאמא שלו, בוואטסאפ של הקבוצה של שרונה, של עמיתים לטיולים, את הצילום. בקיצור, הבן אדם הלך לבית מדרש, הוא ראה את זה, צילם לי, העביר לאמא שלו, כי אין לו וואטסאפ, יש לו רק טלפון בלי וואטסאפ. עשה מאמץ, ואני אספר לכם את זה בקצרה. זה כל כך, כל כך, כל כך, כל כך נחמד, כל כך, כל כך נחמד. אני אקריא לכם כמה מילים. בשלהי חנוכה פורסם רשמית כי ב-15 בדצמבר יוצאו החלקים הבריטים והערבים של משטרת פלסטינה מאזור תל אביב, פתח תקווה, כלל גם את שרונה. ומחלקת העבודות הציבוריות של ממשלת המנדט הייתה אמורה למסור אותה בו ביום לידי עיריית תל אביב. כשהתברר בבוקר מהי המשימה החשובה שהוטלה עליה, רבתה התרגשות בקרב הפלוגה, שוב הפלוגה הדתית של הפלמ"ח, בחלקה נפל הכבוד של מבצר תפיסת המבצר הבריטי הסנו, שחלש על מבואות תל אביב, וסילוקו סמל יותר מכל את קיצו של השלטון הבריטי בארץ, ראשית העצמאות היהודית. אז זה הולך ככה, תראו. הפלוגה הגיעה איפה לסביבות שרונה והתרכזה למילוי משימתה. צופים עוצבו בבית הכנסת של שכונת מונטיפיורי, עוד מעט תראה את זה, זה ממש הצד השני של הרחוב, ממול, וכן על מגדל המים כדי לעקוב אחרי תנועת הבריטים. הלב מעין להאמין. הפסימיסטים אמרו כי האנגלים עוד התחרטו. החששות גברו כאשר משלחת של עיריית תל אביב באה לקבל את המפתחות. והאנגלים טרם ציימו לפנות. בכניסה עמדו משמרות שוטרים בריטים עצבניים והקפידו להרחיק כל זר. עצבנותם גברה במיוחד כאשר באותו יום עברה בכביש פתח תקווה הלוויה הגדולה שערכו תושבי העיר ל-13 חללי בן שמן. תפתחו, אני פותחת סוגריים, לא מרחיבה, תעשו גוגל, מי שלא זוכר. היה שם משהו נורא והיום, שיירה לבן שמן שהייתה מאוד מבודדת, והליגיונרים בבית נבלה תקפו אותם, והייתה באותו יום הלוויה בדרך פתח תקווה. ואז, שימו לב, כשהתמהמה הפינוי, הוטל על הפלוגה לחדור אל תוך המושבה. הפלוגה התפצלה, חלק מהאנשים המתינו בצד הגדרות, ואילו אחרים עברו את הגדר האחורית מחופשים כפועלי ניקיון. דליים ומטטים בידיהם ומלווים מכונית אשפה. כך הם נכנסו. וכך לאט לאט התקדמו הבחורים פנימה, בעוד הבריטים מפנים את הבתים, הבריטים נוטשים ואנשי הפלוגה תופסים בית אחרי בית. ככה, זה ממש ככה התנהל. ותראו גם קטע, לא חסרה גם תקרית. כאשר אחד הבחורים ספג סטירת לחי משוטר בריטי, הרוחות התלהטו, אבל היה מי שדאג להרגיעם. חבר'ה, אל תפוצצו פה את, את הסיפור, תתאפקו, העיקר שהם הסתלקו. לפנות ערב נטשו אחרוני האנגלים את המקום, שרונה נתפסה כולה ביד אנשי הפלוגה, הדגל העברי הונף על ידם על ראש התורן וכולי. וזה. עכשיו, ומה הם התחילו לשיר, החבר'ה? מה היה השיר? אל יבנה את שרונה העברית. אל יבנה את שרונה. כך שרים ורוקדים בתוככי שרונה.
עכשיו, שרון העברית, חברים, זה היה, מה אני אגיד לכם, מעבר לכל דמיון. עכשיו, החבר'ה, הפלוגה הדתית, לוקחים את המבנה הזה והופכים אותו לבית הכנסת. עכשיו, יחד עם הפלוגה הדתית, הגיע אבא של אחד הבחורים, אין לנו מספיק זמן לקרוא את כל הסיפור, והגיע עם אופנוע משכונת מונטיפיורי, היה להם ספר תורה משפחתי, והוא אמר, אני, עכשיו, שכונת מונטיפיורי כל פעם ספגה יריות מהתורן המשוגע, מהברית המשוגע התורן. והם כל כך שנאו אותם, הם כל כך סבלו מהם, אז הוא החליט לתרום את ספר התורה המשפחתי שעבר כמה דורות לטובת בית הכנסת שקם פה. וזהו, עכשיו עוד משהו נחמד, הנה רק עם צללי הערב הראשונים יצא מן השער המכונית המשוריינית האחרונה לכל מחיאות כפיים. זה בן אדם שהיה עד לזה. זו הפעם הראשונה לאחר זמן כארוך שיהודים מוחאים כפיים לבריטים. היו אלה תושבי שכונת מונטיפיורי הסמוכה שנשמו לרווחה עם פינוי השכנים ומחאו כף לעוזבים. אז אתם מבינים איך התרגשתי אתמול שהגיע אליי זה, ויש פה קטע מהצופה. וקיצור, אני רק נתן לכם דוגמאות, אני אשלח לכם את זה, אני אעביר לכם את זה כמו שזה, תקראו את כל הקטע. מאוד מאוד מרגש. אז זהו. עכשיו, מה שנעשה... כן, אחר כך זה היה חדר אוכל, גם בהתחלה הסיפור הזה התגלגל הלאה, היו כאן חדרי אוכל לפי מפקדות שונות ובסוף ריכזו אותם במקום אחד. תראו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, מאחר וקבעתי ביקב, אנחנו נדלג על כמה מקומות עכשיו, אנחנו נגיע אל היקב, בסדר? ואחר כך אני אעשה לכם כמה השלמות, אוקיי? אז לא ליקב, סליחה, לבית הבד. אז בואו, מחכים לנו. הגדוד הרביעי של הפלמ"ח, הגדוד הרביעי של הפלמ"ח, הבניין הזה, אני עוד אדבר עליו כמה מילים. יוסף עלי טבנקין, דדו, כל החבר'ה האלה, פוזה. חברים, זה פה. אנחנו אחר כך נחזור לכאן, נחזור לפינה הזאת. אם אנחנו כבר כאן, אני רוצה להזמין אתכם לקפה. ניתן לכם את הכרטיסי ביקור. הכרטיסי ביקור של הקפה. בבקשה, קחי כרטיס ביקור. הקפה כאן. תכף תראו גם איזה קפה. קפה, בבקשה. זהו, הכשרות, זה כמו הכשרות של הקצב. אבל הקפה הזה, חברים, הקפה הזה, חברים, מי לא הגיע לקפה הזה בבניין הזה? ואם הייתם מדמיינים את ה... בסדר, יש לכם? אם הייתם מדמיינים את בית קפה, קודם כל, הריח חבל על הזמן על כל המושבה. על כל המושבה. והם מגיעים לכאן, ודמיינו לכם שהם הקימו את הבית כאן עם הבית קפה, המושבה לא הייתה עוד מאוד מפותחת, אבל כבר היה פה פרדס. בלב הפרדס, אבל הם יצרו להם פה רחבה, עם הריצוף של שחור לבן, פנסים, שולחנות, כיסאות כאלה של בית קפה, מוזיקה, גלידה, עוגות, איזה עוגות, חבל על הזמן שהיו פה. אם הייתם רוצים היה גם סנדוויצ'ים, אבל הדבר המרכזי זה באמת היו העוגות. היה להם לחמניות, אני רק אשת מכירות כרגע, לחמניות שנקראו לחמניית הקיסר. זה עגול עם צלב כזה ליתר ביטחון, צלבים הולכים פה טוב בשרונה, והיה גם לחמניות קימל, אתם זוכרים את הקימל? איזה טעם היה ללחם קימל, אבל הוא תמיד היה יותר קטן, נכון? תמיד היה יותר קטן. בקיצור, הגינה הזאת, ברור, שטרודל וקצפת וכל מעדני העולם היו כאן. והייתה מוזיקה, והיו ריקודים, ומי לא היה מגיע? היו מגיעים הבריטים, היהודים, הערבים, וכולם רקדו כאן ואכלו וסעדו ובילו בנעימים. חברים, הטמפלרים האלה ידעו לעשות חיים.
ידעו לעשות חיים. אז זהו, זה, אם אתם רוצים, אז יש לכם פה כרטיס, אתם יכולים לבוא, 10% הנחה, 10% הנחה. מה? ערב, בעיקר, ערב, היום לא מעניין, אין ריקודים, אין את התאורה, אין זה, זה לא מעניין. הערב, ילדים היו באים ביום לאכול גלידה. בערב תלכו לישון, אבא ואמא יוצאים. אוקיי? אז אנחנו מסודרים עם קפה גינטנר. תכף תראו גם איזה עצים מהמימים יש בכניסה, כי אנחנו תכף נעקוף. אבל, המקום הזה יש לו עוד סיפור. והסיפור הזה, חברים, פה מתחיל סיפור השיקום. אני חוזרת לימים אלה, נושא השיקום, שאנחנו כל כך עסוקים בזה, לצערנו, בחודשים האחרונים, פה מתחיל אגף השיקום של משרד הביטחון. אגף השיקום. עכשיו, מי בעצם היוזם הגדול של אגף השיקום ומי הדמות מאוד מאוד משמעותית בשנים האלה? זה אדון ברז. כך קראו לו, ברז. למה? כי השם שלו היה דוקטור שיבר. אז החבר'ה קראו לו ברז. אבל כאשר הוא נשלח בשליחות המדינה ללמוד איזשהו נושא, אז הוא היה צריך כמובן לשנות את שמו לשם עברי. והבן אדם, ברז, דוקטור ברז, מחפש לעצמו שם ונובר במשפחתולוגיה של עצמו ומגלה שהמשפחה שלו עסקה בחרשות עץ, במפעלי עצים וכן הלאה, ואז הוא מוצא במילון את המילה העברית לקיסם, קיסם כפיס עץ יותר נכון, שזה שיבה. שיבה, כדאי לדעת, זו המילה העברית לכפיס עץ, כפיס עץ שיבה, והוא משנה את שמו לשיבה. עכשיו, אני רוצה לספר עליו כמה מילים. זוכרים שהראיתי לכם את מספר 8, אמרתי לכם שכאן התחיל בעצם הסיפור של כל שירות הבריאות של ההגנה בהתחלה ואחר כך של צה"ל. וכאן נכנס הסיפור באמת של פרופסור שיבה. ואני חייבת לספר לכם כמה דברים עליו, ואני מוכרחה להגיד שכאשר גיליתי את זה, שוב, בסיור שעשיתי כאן, ויוסי גולדברג אמר על זה כמה מילים על מספר 8 ושיבה וזה, אז עברתי על ההקלטה ואני עוברת ואני אומרת, אני חייבת להכיר את האיש הזה. מי האיש הזה? ונתקעתי יום שלם רק עם האיש הזה. איזה דמות מופלאה, באמת אישיות בלתי רגילה. ואני אגיד עליו רק כמה, באמת, כמה מילים קטנות. הוא מגיע מאוסטרו-הונגריה, נולד 1908, רק בשביל המושגים, וב-22 בדצמבר, 32, לא ב-22, ב-21 בדצמבר, 32, הבן אדם קיבל דוקטורט, אוקיי? קיבל דוקטורט בשמה. אבל ב-22 בדצמבר, הבן אדם קיבל סרטיפיקט. עוזב הכל ועולה לארץ. עוזב הכל, לא משנה שום דבר. היה ציוני גדול, ולא מוצאים לו תקן בקופת חולים, אז יש קופת חולים של ההסתדרות. זה השנים של קופת חולים של ההסתדרות, סולל בוניה, כל המשביר, כל המפעלים והמוסדות של ההסתדרות. ההסתדרות זה הגוף הכי חזק, עד היום נראה לי, אבל כן, ההסתדרות הגוף הכי חזק, אבל אין לו עבודה. אין לו עבודה. אז הוא מתחיל לעבוד, לטפל בפועלים בפרדסים. כך הוא התחיל את הקריירה הארץ ישראלית, ואחרי שהוא עזר לאחת הנשים ללדת, אז פתאום אמרו, בואי נה, בן אדם יודע מה הוא עושה. הוא מומחה גדול, ואז הוא באמת מתחיל להתפרסם, עובר לבית חולים העמק, מתחיל להתגלגל, מטפל הרבה במלאריה, בכל מיני כאלה, מגיע להגנה וכו', ומגויס במלחמת העולם השנייה לצבא הבריטי. והוא רופא בבית חולים מספר 66 של הצבא הבריטי מדרום לעזה. היו להם המון המון בתי חולים, המון בתי חולים קטנים, כן, שלא נתבלבל. בסדר? בכל אופן,
פורצת מלחמת השחרור, והוא נקרא לדגל להתחיל למיה, להתחיל לארגן את, את כל השירות הרפואי. בן גוריון אחר כך יקרא לו, כדי שיעשה מסע ומתן. יש בעיה מאוד רצינית. מה עושים עם כל אלפי אנשי ההגנה? איך נותנים להם שירות רפואי? מי ייתן להם את השירות הרפואי? יש שני גופים בארץ. יש הדסה, ויש קופת חולים של ההסתדרות. מה עושים? איך מארגנים את זה? ייקח זמן עד שיארגנו את השירות הרפואי של, של הצבא עצמו, אבל הוא מצליח להגיע להסדר עם קופת חולים, לתת את השירות הרפואי לכל החבר'ה, בהתחלה הגנה, אחר כך הצבא. הוא יקים את בית ספר לרפואה בירושלים, ובשבילך פלג, כשהוא מקים את בית הספר לרפואה בירושלים, זה קטליזטור מאוד גדול ליהודי בולגריה לעלות לארץ. אה, הפתעה. גיליתי את זה אתמול, מתנה בשבילך. ועולים, עולות משפחות, והוא קולט כ-100 סטודנטים לרפואה בולגרים. וזה מאוד מאוד מקדם את, את הציבור הזה שיעלה וכו'. עכשיו, חברים, אני מדלגת על הכל. אני רק רוצה סיפור קטן, קטן, קטן על הדמות שלו. על הדמות שלו, אחד מיני רבים, נוכם, יום שלם נתקעתי עם הסיפור. מסתבר שיש ספר, הוציאה ספר רות בונדי, הוציאה ספר מאוד מאוד יפה עליו. והגעתי לזה ופשוט הוקסמתי. אז אני רוצה רק להראות לכם את הטיפוס. אני מקריאה לכם ככה. אחת המעפילות מקפריסין, מגיעות לכאן, קוראים לה שרה אימאס, מגיעה לכאן, הגיעה לארץ לפני שהגיעה התורה לעלות, עוד המנדט, היא בהיריון, היא בהיריון, ויש לה בעיה, היא פליטת ניצולת שואה, יש לה בעיה של קרישת דם, ומאוד מפחדים עליה. היא יולדת בבית יולדות בקרמל, מקבלת טרומבוזה, ומעבירים אותה, למעון, לאם ולילד בכפר סבא. אוקיי, עד כאן לא מעניין כל כך. הבעיה, שיש שם מגפה בין התינוקות, ואז צריכים לפנות אותה. לאיפה צריכים לפנות אותה? מפנים אותה לבלינסון, אז כבר הקימו את בלינסון, מפנים את זה לבלינסון, אבל לא יודעים מה לעשות איתה. הילד בסך הכל בריא, הבחורה עם טרומבוזה, מפחדים שהילד יעביר, ידביק, אולי הוא נדבק, לא יודעים מה לעשות. לא יודעים מה לעשות איתם. ואז שימו לב, כאשר דנו הרופאים ביניהם מה לעשות איתי, זה כבר עדות שלה, יצא דוקטור שיבר מהמחלקה הפנימית, שמע את השיחה ואמר, אני לוקח אותה אליי. הוא שיקן אותי בקבינט שלו, במשרד, מאחורי פרגות. את התינוק העמיד בסל על שולחן הכתיבה שלו, עד שהיו בטוחים שהוא בריא. כיוון שלא הייתי מסוגלת לזוז, הוא היה רוחץ את התינוק על שולחן העבודה שלו, עשה לו אמבטיה, דאג שהחיות מן המחלקה יביא לו אוכל, כשראה שהתינוק בריא ולקחו אותו ממני למחלקת ילדים, היה מביא אותו אליי להראות לי אותו. כן? בקיצור, היא מספרת כאן איך הוא טיפל בחודשים במסירות, בה ובילד, סיפור אישי מיני, לא יודעת כמה סיפורים, כאלה פשוט מופלאים. אבל הדבר הכי חשוב שהוא עושה, חברים, הוא מקים את מחלקת שיקום. הוא מחליק את זה כאן, הגינטנר הזה, עם העוגות שלו. אז טוב, אנחנו נברח, חווים זה פה. לא, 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 לא. אנחנו נרד ישר ליקב. אבל אז לא דיברו, מסתבר שהם שמרו את זה בסוד. הנתונים היו סודיים. תשימו לב, 200 קטועי גפיים, תראו נתונים, 300 פצועי עצבים פריפריאליים. עצבים פריפריאליים זה כמו אותו בחור, יצחק שוורץ, שאנחנו מתפללים עליו כל הזמן, כל ערב ב9, עושים קבוצה של הרבה אומרים טילים וזה, מישהו מקדומים, שמשותק מהמותניים ומטה. כן? הסוג הזה. אז הם מדברים על 300 כאלה מלחמת השחרור. 300. 200 נפגעי ריאות,
100 ניתוחים נוירוכירורגיים. עכשיו תראו נתון מעניין, 100 נוירוטים ופסיכוטים. חברים, אלם קרב. אלם קרב. 30 משותקים, 20 עיוורים ו-250 שונים. עכשיו, שיבא לוקח על עצמו את הנושא של הטיפול בשיקום, נכנסים לקטע הזה של השיקום. אז למשל, עיוורים, בואו נדבר רגע על עיוורים. מה עושים עם עיוורים? אז היה בית חינוך עיוורים. היה בית חינוך עיוורים. אבל בית חינוך עיוורים בירושלים זה בית, זה מקום דתי. עכשיו, תחשבו על החבר'ה, מישהו נגיד מבית אלפא. מה תשימו אותו בבית חינוך עברי? זה לא רלוונטי בכלל. אז התחילו ממש לבנות תוכנית יקום לעברים. למשל, בוא נניח שאתה לא יכול להחזיר לו את מור עיניו, אבל התפקיד שלך זה להחזיר לו את התפקוד. למשל, התמסות במרחב. אז סתם דוגמה קטנה שראיתי ככה בנתונים, ארגנו בנות שמוכנות ויש להם מוטיבציה וכן הלאה, היו עושים הרבה ריקודים עם החבר'ה העברים, כדי שבריקודי זוגות זה כלי מצוין לפתח את ההתמצאות במרחב. דוגמה קטנה, נכים, גם נתון מדהים, החבר'ה פגועי גפיים, מה שהיה עד אז ידוע, שהתותבות מאוד מאוד כבדות. עכשיו, ייצרו בארץ, הוא קידם ייצור בארץ של תותבות קלות. אתם לא תאמינו איזה בית חרושת עשה את זה. לא תאמינו. זוכרים את פללום? את הסירים האלה? זה? פללום בנו תותבות לחבר'ה של מלחמת השחרור. מהסירים. מצירי, הלא בריאים האלה. איזה סולטם. אלומיניום, הפללום האלה, נו, שהיו כאן עם 20 ליטר, 40 ליטר, כל האלה, צריכים להבריק אותם בצמר פלדה כדי שיבריקו. והתימניות שמות את זה בחוץ, שיראו איך זה נקי. כן, אלה. מזה הם עשו תותבות. עכשיו, כל הנושא של, כל השיתוק, כל הנושא של, היה מקובל באותם ימים, שנגיד מלחמת העולם השנייה וכולי, שיש מקסימום שנה תוחלת חיים, מקסימום שנה. כלום, הם מצאו איזה רופא בלונדון שמומחה בזה, נעשו, שלחו משלחת, מי שעוד היה מעורב בזה זה ורה ויצמן, הגברת ורה ויצמן, וקידמו את הדבר הזה והלכו ולמדו את זה, והיום אנחנו בעצם מלמדים את כל העולם שיקום. בקיצור, כל נושא השיקום כאן בקריה צמח, והדמות המרכזית שדרפה את זה, זה אחר כך פרופסור שבא, כן? אז זה באמת סיפור בעיניי, סיפור מדהים. הגשם פסק? המרכז לשיקום הקחיה צמוד לתל השומר. מה זה? המרכז לשיקום. כי מתל השומר, הוא רוצה לקרוא, הוא מקים את זה כמובן, כבית החולים הצבאי המרכזי. בתחילה היו המון בתי חולים קטנים, גם יותר מאוחר, אבל הרבה. הוא מקים את זה, והוא אגב רוצה לקרוא לזה בן גוריון. הוא רוצה, ובן גוריון לא מסכים. והוא אומר לו, לא, בגלל שזה של הצבא, בואו נקרא לזה על שם הארגון המקדים. ולכן זה השומר. כן, זה היה הרעיון של בן גוריון. הוא רוצה, הוא, שיבא רצה לקרוא לזה, כן. קיצור, הספר של רות בונדי על זה, חבר'ה תקראו את זה, זה מדהים, זה מדהים, תגלו שם אוצרות. אוקיי, מה אתם אומרים עכשוויים בשרון התיירותית, הזה, לדברים שהיו. אז זה מאוד מתאים כאן בעצם המוזיאון הזה, אבל אנחנו בעצם בחלק של יקב, אנחנו תכף נראה עוד חללים כאלה, יש לנו כאן עוד חללים, ואנחנו נחצה תכף, נעבור ליקב הקטן, אבל דרך מנהרה מאוד מעניינת, בסדר? מנהרה שלערכתי, אני עכשיו נזהרת, ואומרת שלערכתי, יש עוד לא מעט כאלה פה, שהם לא לקהל. אני כמעט בטוחה, אני כמעט בטוחה. אבל שוב, זה הערכה, איפה שאני יודעת, אני יודעת, איפה שאני לא יודעת, אני לא יודעת. והמנהרה הזאת מחברת היקב הזה עם היקב השני, עם היקב הקטן. אוקיי? ובאמצע יש גם איזה חלל מעניין, ומחר אנחנו לא קבוצה גדולה, אז נוכל להתעכב בחלל הכיפי הזה, ולספר שם בנחת את הסיפור של היקבים, ומה
איך הם הפכו בעצם למקום שבו נוצר חיל האוויר הישראלי. אופס, בתוכו מי שלא מכיר, חכה לנו סיפור מגניב, וגם על אישה מופלאה שקשורה לדבר הזה. אז עוד לא דיברנו מספיק על נשים היום, אז זה גם יגיע תכף. אז אנחנו נלך עכשיו בזהירות, אני הראשונה, ויהיה נחמד אם תזו כמה תמונות בדרך, כי זה... ביי. טוב, חברים, הגענו, מי שלא מכיר, יש כאן מישהו שלא הכיר את זה אף פעם? לא היה? לא הכיר? פעם ראשונה, איזה כיף לי. איזה זכות. אז תראו, אז ככה... על היקף של... בוא נאמר שהטמפלרים מתחילים כשמחפשים תעסוק, כלומר, הולכים על חקלאות, כבר דיברנו, אז הם כמובן מסתכלים ימינה ושמאלה, מה מגדלים פה בארץ. אז הם כמובן הנושא של יין, אין ספק. אבל תחשבו שוב, אנחנו הרבה לפני הברון, אתם זוכרים? אנחנו 1871 הם מגיעים לכאן, הברון ייכנס למושבות, המושבות יגיעו... הרבה יותר מאוחר, עוד איזה 12 שנה אם יגיעו, יתחילו, כן, להגיע, ועד שהברון ייכנס לעניינים, יעברו עוד כמה שנים עם המשברים, כלומר, הרבה שנים עוד לפני הברון, הם כבר מתחילים. הקצת מוסלמים שיש בארץ בתקופה הזו, זה לא ציבור, אין כל כך הרבה מוסלמים, בכלל הארץ לא מיושבת, אבל הם לא מתעסקים בכלל עם יין, בסדר? הם אוכלים ענבים, זה כן, הם עושים דיבס. אבל הם לא עושים יין, אוקיי? אז הם בעצם אומרים, טוב, ימין ושמאלה, יאללה, נלך על היין, והם מתחילים באמת, כל אחד מתחיל לעשות תוצרת עצמית בבית, אבל מהר מאוד הם מבינים שצריכים לעשות קואופרטיב ולעשות יקב גדול, זה כבר משנות ה-90 פחות או יותר, מקביל כבר ליהודים, ובשלב מסוים הם מסתכסכים, קואופרטיב, נו, איך לא, זה מושך לפה, זה מושך לפה, וקבוצה פורשת ומקימים עוד יקב. דרך היקב השני אנחנו נצא, בסדר? לימים אני מקצר את ההליכים, כי זה באמת לא כוח מעניין אותי הסכסוכים של הטמפלרים שלה, זה באמת לא רלוונטי. הם מתאחדים מחדש. ואז הם יוצרים את המנהרה שמקשרת ביניהם. עכשיו, כאן אני חוזרת עוד פעם למקום של עובדות והשרות. עובדה, יש מנהרה מקשרת. עובדה, יש את החדר הזה, אוקיי? הם לא ישאירו לנו מסמכים מסודרים, למה, מה התפקיד של החדר ומה בדיוק התפקיד של המנהרה. עכשיו, וכאן נכנסות השרות. באמת אין לנו מידע מקורי. אולי יום אחד נגלה, אבל כרגע אין מידע. אז כל אחד אומר מה שהוא חושב. אז אני משאירה את זה בגדר השרות. מאוד הגיוני שזה קשור לטמפרטורה רצויה, נניח לשמור על החביות. ראינו רק אחד בעצם, אבל יש שם שניים, ותכף נראה עוד. בתוך היקבים עצמם, אז לשמור על טמפרטורה קבועה, מתחת לאדמה זה טמפרטורה קבועה. לשנע, להימנע מחשיפה בגשם, לא יודעת. מה הדבר הזה? יש 1,000 השערות. האמת, אף אחד לא יודע. חדר למדריכים. כן, זה מושלם, פשוט מושלם. רק העמוד הזה קצת, השווארמה זה קצת מפריע לראות את האלה, אבל... כן, חמר שמר מגלים, זה תמיד זכר שמרום. אבל... לא נשאר אף אחד מהם בשום... מה? למה, יש צאצאים באוסטרליה. כן, אבל הם לא ידעו, היו כאן סיור שורשים, לא ידעו להגיד למה, לא יודעים, אין, לא, צאצאים בטח, הם גם באים לסיורי שורשים, הם באים, יש קשרים וכו'. יש עוד כל מיני סיפורים איתם, מישהו ידע על איזה מטמון זהב שהאבא יחביא בקירות, והתגייסו כאן לעזור, ומצאו, והחזירו לו את הכסף, מה, יש אינטראקציה, אבל... תכף הם לא, אין לנו מידע. אז אוקיי, מצוין. אבל עכשיו, עוד סיפור מעניין שקרה שם, קרה סביב היקבים האלה, שבשלב מסוים היה להם משבר מאוד גדול, ועכשיו, בכלל היה שלב שהיה עודפי, אגב, בהתחלה הם התחילו עם זנים שהם הביאו מגרמניה, כמו כל הסיפורים, והזנים לא הצליחו, ואז שינו זנים, תסבור, לא משנה.
לא חשוב. אבל היה שלב שהיה משבר יין רציני, ואז חשבו מה לעשות, ואז היה דבר מאוד מעניין. גם היהודים לא קנו מהם, זה גם בעיה. גם לא בשר, גם לא יין, היהודים האלה צרה צרורה איתם. ואז יהיה נסך, אז מה, כאילו מה הקטע שלהם? אז אמרו, טוב, מה נעשה? מה נעשה? יש לנו רעיון, נעשה משקאות אלכוהולים. כל מיני ליקרים, כל מיני כאלה. מי יודע לעשות משקאות אלכוהולים? ונזכרו שיש שתי משפחות בווילנה באירופה, אחת משפחת סגל ואחת משפחת טפרברג. אפלה ופלה, לשניהם יש יקבים פה בארץ, היום. פעילים מאוד, יקבים של יין טוב, כן, סגל זה יין טוב. טפרברג גם, אני מניחה שטוב. ואז, לא, אני לא צינית, אני באמת לא, לא, לא קונה כל כך. כן, לא, אבל הם התחילו כבר באירופה. טפרברג התחילו באירופה. והם התחילו עם כל מיני משקאות אלכוהולים, ולא יין, כל מיני ליקרים, כל מיני כאלה. ואז מזקקה, זה כבר מתקן שנקרא מזקקה, זה לא יקף, זה מזקקה. ואז קראו להם ואמרו להם, בואו תעשו כאן וכן הלאה, נתן לכם את היקף, תייצרו וכו'. והם הגיעו לכאן, והם התחילו לייצר, והתחילו למכור, ובארץ ובעולם וכו'. בקיצור, גם נתקעו וגם הסתבכו וגם הסתכסכו, וגם איבדו את רכושם, ובקיצור, העסק הזה היה כמה שנים וגם כשל. אוקיי, בשלב מסוים, כל המערכת הזאת היא די כאבן שאין לה הופכים. כלומר, היא היקב מתפקד ברמה מאוד מאוד מינורית. ואז איזה יופי מגיע, אנחנו כבר בתקופה של מלחמת העצמאות, וכאן נכנס סיפור מדהים. אבל עכשיו אני חושבת שאני אפתיע גם את אלה שמכירים את הסיפור, ואני רוצה להראות לכם דמות. דמות, הבן אדם הזה, בן, תכף אני אגיד לכם בדיוק, אתה יכולה להראות את אותו רגע? 103 הוא היה? הוא נפטר ב-107. הוא נפטר ב-107, כן. הוא נפטר ב-107, נפטר, הוא, בן כמה הוא היה בזה, בתמונה, 103 יכול להיות? משהו כזה. 103, שימו לב, הבן אדם מקבל, שימו לב, תעבירי ביניהם? שימו לב. אלכס זילוני, סיפור מדהים. רגע, זילוני, זה מ-2021, זה בשנת 2021, כן, זה ב-21. סיפור מדהים. לא, הוא, כן, הוא נפטר בן 107, כן. נפטר בן 107, לא מזמן, אלכס זילוני. עכשיו, מה הסיפור שלו? שימו לב, הבן אדם, אלכס זילוני, לא, משהו כזה, כן. כל פעם שהיה כנס של ההגנה והיו מגיעים ואיזה מישהו בקהל היה צועק, אבל אני בן 90 וזה היה צועק. נו, צוציק, בדיוק, צוציק. ומישהו אמר, אני לא ידעתי שבהגנה היו כל כך הרבה פיליפינים. כן. כן, אז אוקיי, מה הסיפור שלו? הבחור הזה נולד ב-1916, אוקיי? אז אתם יכולים לעשות את החשבון. הוא נולד בפולין, עלו לארץ, סיפורים רגילים, למד בגימנסיה, וב-36 נשלח ללונדון ללמוד הנדסת תעופה. הוא מתגייס, מלחמת העולם השנייה, כולם הולכים לעזור לבריטים, וגם הוא מתנדב לחיל האוויר המלכותי הבריטי, וקורס קצינים ועניינים, והוא מפקד על איזו יחידה טכנית בתל נוף. בקיצור, אדם מאוד פעיל ומאוד בעניין הזה. ב-47, בנובמבר 47, הוא עוזב את התפקיד שלו, והוא ממונה בחשאי, שימו לב, לראש מטה הזרוע האווירית של ההגנה, מה שנקרא השירות האווירי. תגידו, אתם עושים צחוק, שירות האווירי, איזה אווירונים? מה היה? אפשר לחשוב מה היה? כמעט לא היה. והוא באמת נחשב למוליד אחד, יש עוד כמה שנושאים בתואר הזה, אביו מולידו של חיל האוויר הישראלי. בכל אופן, היה לו המון ניסיון מהבריטים,
ואחר כך הוא היה מפקד תל נוף, לא משנה, אבל איפה הסיפור שקשור אלינו, אוקיי? מה הסיפור שקשור אלינו? הבחור, התאריך הוא 12 לינואר 48, אנחנו עמוק עמוק בתוך מלחמת העצמאות, עמוק בתוך מלחמת העצמאות, והבחור רץ כמו משוגע לאורך קינג דורד, רחוב קינג דורד בירושלים, רץ כמו משוגע, מגיע למוסדות הלאומיים, ינואר 48. בסדר? אתם מסודרים? אני לא צריכה להסביר? אוקיי. אנחנו בחלק הראשון של מלחמת העצמאות, אבל בלגן מאוד גדול, ומגיע רץ לאורך קינג דורד, מגיע למוסדות הלאומיים בירושלים, מגיע לגזבר, והוא אומר לו, צריך כסף, 7,500 לירות. חברים, אתם יודעים מה זה 7,500? אני זוכרת כמה סבא וסבתא שלי הרוויחו, כמה הוא הכניס סבא הביתה בלירות, כמה לירות היה לשבוע עבודה, לחודש עבודה, זה סכום עתק. אבל הוא לא, כן, בחור רציני, ומבינים את הסיפור, ומה שמסתבר זה ככה, שבאותו יום, הוא גילה שהבריטים מוציאים למחירה 20 גרוטאות של אוסטרים, של מטוסי אוסטר, מטוסי. אני רוצה להראות לכם את המטוסים, מטוסים, לא, רק שתבינו מה זה מטוס אוסטר, אחרי שהוא מדוגם, צבוע, מקושט, בפוסטר של וואו. אתם מבינים שזה לא היה נראה ככה, גרוטאות. בקיצור, זה נקרא מטוס אוסטר, אוקיי? 20 גרוטאות כאלה, כאשר הגרוטאות האלה, זה כמובן נודפים, דברים שהם לא רלוונטיים כבר. כמובן שעקרו מהם את כל מכשירי הקשר, הניווט, כל מה שצריך, והם מאוחסנים בשדה התעופה אקיר, כן? אקיר, שזה בעצם לימים יהיה תל נוף. והוא רואה את זה, והוא אומר, בוא'נה, הראשון שיתפוס אותם, כלומר, מי יתפוס אותם ראשון? והוא הולך לשם, מציג את עצמו הוא הולך למטה הלוגיסטי וכו', הוא מציג את עצמו כנציג הסוכנות היהודית, זה לא, הוא לא היה, כן, לא משנה, שיחק אותה, ומתחיל מסע ומתן וכו', והם רוצים 10,000, 10,000, ואז אומר לו, הוא מתווכח איתו, כמו סוחר, כן, מחליטים על 7,500, ואז הוא אומר לו, בסדר, אבל בשני תנאים. אחד, היום הכסף על השולחן, הכסף מזומן על השולחן, והדבר השני, שעוד כמה חודשים נוכל לרכוש חלק מהמטוסים חזרה. עכשיו, אתם מבינים שזה גרוטאות, שהן לא שוות שום דבר. בקיצור, הבחור רץ לשם, בעצם מוצאים את הכסף, עושים מהר החלטה שהולכים על הדבר הזה. על הדרך משחדים בעוד, ככה מתחת לשולחן, בעוד כספים, זה בכלל, הנושא של שוחד עבד מאוד מאוד טוב בשני פעמים, בפעמיים שאני יודעת שקשורים לסרונה. פעם אחת עם הקנייה של האוסטרים האלה, ופעם שנייה בעזיבה הבריטית שדיברנו עליה, בעזיבה של הבריטים, גם שיחדו אותם, שיעלימו עין וכו'. הרי הם לא היו מטומטמים. עם כל הכבוד לבריטים, אנשים, יש שם אנשים אינטליגנטים מספיק, אבל תעצמו עיניים, אל תבדקו בציציות של מי שנכנס לפה כפועלי בניין, כפועלי ניקיון. כלומר, שיחדו פה, שיחדו שם, קצת ויסקי, קצת כסף, העסק הזה עבד מצוין. בקיצור, במבצע מאוד מאוד דרמטי, מצליחים להביא לפה את הגרוטאות האלה, מביאים אותם. כמובן שזה, המידע הזה מגיע ללונדון, אומרים תעצרו את זה, מה נתתם ליהודים,
תעצרו את המחירה, אבל כבר הם היו בדרך לפה, ואדמי לא יחרצה, יעשו את העבודה שלהם. בקיצור, הם מגיעים לפה הגרוטאות. הגרוטאות מגיעות לפה מפורקות, מורידים אותם דרך, מחליטים לעשות את זה כאן במרתפים. עכשיו, זה חלקים מפורקים. מורידים אותם דרך, היה כאן איזה כבש שדרכו היו מגלגלים את חביות היין. החברים מספרים שכשהם הגיעו לכאן, עוד מצאו חביות יין עם יין. כלומר, מצאו אותם, הוציאו אותם החוצה, שפכו אותם, והופכים את כל האזור התת-קרקעי הזה, וחלק למעלה, כמובן קצת מוסווה, לבית מלאכה לאוסטרים. בית מלאכה לאוסטרים. עכשיו, חבר'ה נברו בכל מיני מקומות שזרקו גרוטאות. הם נברו בכל מקום, שלחו חבר'ה לחפש עוד חלקים וכן הלאה. חילקו ממש את השטח למחלקות, וכל מחלקה טיפלה במשהו אחר. בקיצור, הצליחו להמשיך להשמיש, אני חושבת 16 או 17, כמה זה רשום לי, אני לא זוכרת כמה, את רוב האוסטרים, ומה שהם עשו, 14, הנה 14, מתוך ה-20 הגרוטאות האלה, הצליחו להשמיש אותם. עכשיו, כדי שלא יזהו, הבריטים לא יזהו, שזה אוסטרים בעצם שהשמישו, וגם לא יזהו את מספר האוסטרים, אז נתנו להם אותם מספרים. כלומר, כל מיני חשבו, היו בטחים שזה אותו אחד. אותו אחד, כן. בכל אופן, זה סיפור א'. עכשיו, כשאני למדתי את הנושא הזה, ויש עליו עוד המון המון פרטים וכו', אז, וגם כשהייתי פה בהדרכות ובהשתלמויות ובכל מיני כאלה, אז אמרו, תראו, הביאו כל מיני אנשים שהבינו, אגב, אחד השיקולים היו כאן עד היום, היום פחות, אבל היו כאן גם מוסכים באזור. אז המוסכים גם נתנו שירות בפחחות, בכל מיני דברים נתנו שירות. עכשיו, אחד הדברים שתמיד ראיתי בכל מיני מקומות, מין משפט כזה שהיו, הביאו, הרי זה היה מעץ, האוסטרים היו חלק מעץ ומצופים גם בבדים. אז הביאו נשים תימניות לטפל בבדים. מין משפט כזה, איך אני אומרת, מעגלים. אני גם מעגלת בהדרכות דברים, אבל נשים תימניות. נשים תימניות. עזר כזאת ברוכו, עזר לי. לפני איזה חודש, משהו כזה, הייתי בהשתלמות בשעריים. השתלמות אחרת, לא קשורה. שעריים, עוד בשכונה שלכם. אז ברחובות. ואז פתאום התחיל להתגלגל שם, של איזה בחורה, ואז נכנסתי לזה, ואז גיליתי דבר מדהים. מה הנשים תימניות? זה שתיים, ואני רוצה לספר לכם על אחת מהם. אחת מהם, יש שתי תמונות שלה, שקוראים לה חנה קפרה, או קפרה, אני לא יודעת איך להגיד את זה. קפרה זה נשמע מאוד מאוד תימני ומאוד הגיוני, השאלה אם זה נכון. אני יודעת, זה קפרה, אני לא ראיתי ניקוד שם. כפרה? יאללה, כפרה, נשמע לי הרבה יותר מוצלח, כפרה. כפרה, רואים אותה? חברים, הבחורה הזאת הצילה את המצב. עד כדי כך, שאחר כך לא נתנו לה בכלל להשתחרר מצהל, מרוב שהייתה מומחית מספר אחת בארץ, לנושא של מכונאות של מטוסים. וכל מפקדי חיל האוויר לדורותיהם העריצו את האישה הזאת. אז הנשים התימניות זה לא כאלה שבדיוק באו עם המרבד ונחתו ונתנו להם לרקום מטוסים. לא, ממש לא. לא, זה באמת תיקון עוול היסטורי, כי אתם נורא קל, אתם יודעים. עכשיו אני אספר לכם עליה כמה מילים. כי אני חושבת ש... אז זהו, אז כשהיינו שם בהשתלמות, אז רואה חנה קפרה את רחוב, הסתובבנו שם, ומישהו אמר משהו עליה, ואז אמרתי, רגע, מה הסיפור? והתחלתי לנבור, ופשוט הוקסמתי מהדמות הזאת. אז אספר לכם עליה ככה כמה מילים. קודם כל, חנה קפרה כמובן מתימן,
ההורים שלה, ההורים שלה כמובן עלו עוד מתימן באיזו קבוצה, קבוצה שאלה שהלכו ברגל וכל זה. היא נולדה 1921 בשעריים. כן, ברחוב של חנה כפרה, זה רחוב, אוקיי? וארבעה ילדים גרים שם, והם באמת ילדה מאוד מאוד מוכשרת, וההגנה 1924 מפרסמת משהו כזה, מפרסמת חוקה, היה חוקה להגנה, שאחד מהעיקרים שלה זה ככה, הארגון פתוח להצטרפות לכל עברי ועברייה. איזה ביטוי יפה. עברי ועברייה, הנכון ומוכשר למלא את חובת ההגנה הלאומית. חובה וזכות כאחד של כל איש ואישה בישראל. איזה יפה. אז יפה. בקיצור, הבחורה רוצה ליטול חלק בעניין הזה. היא גם נכנסת להגנה, גם עושה את כל התפקידים המסורתיים שנשים בעיקר עשו בהגנה. כבר בגיל 15, היא כבר בפנים, ואיתות ורפואה וכל זה. ואז מלחמת העולם השנייה, היא עוברת לבסיס חיל האוויר הבריטי בעקיר, אוקיי? מתחילה שמה. ומציבים אותה במחלקה לתחזוקת מטוסים. בתור בחורה, ובקיצור היא הולכת ומתמחה ומתמחה ומתמחה, ונהיית ממש מומחית לעניין הזה, ואז היא נקראת לתת פה כתף. עכשיו, ההתמחות הזאת, היא עשתה את זה יחד עם עוד חברה, שקראו לה סרינה ריכטמן. היא לא תימניה. והמחלקה הזאת הייתה נקראת בד וצבע. היא נכנסה למחלקה של בד וצבע. לימים היא הפכה להיות אזרחית עובדת צהל. כלומר, היא הייתה בהתחלה בצבע, ואחר כך אזרחית עובדת צהל. ואז באמת, כבר באמת, באמת לא נתנו לה לעזוב, והפכה למומחית מאוד גדולה, שהיו, כן, אחרי הקמת המדינה, שנים רבות, היו עוד מתייעצים איתה, ושנים רבות, עשרות שנים היא עוד עבדה כאן וכן הלאה. היה לזה גם מחיר משפחתי, לא ניסה, ולא זה, התמסרה מאוד מאוד לעניין הזה. אז זו ברכה קפרה. מה? סרינה, כן, היא הייתה גם ברחובות? כן, כן. ראש העיר. בבקשה. אז סרינה, צריך לעשות. עליה לא עשיתי, אני נתקעתי בחנה כפרה. כלומר, כפרה. הוא גמר בית סוהר, לא טוב. שני את הנושא. אז אוקיי, אז זה הסיפור. וחברים, מפה המטוסים האלה, המטוסים, האווירונים האלה, יוצאים לקחת פצועים, להצניח אוכל לנגב, לקשר בנשים, יגיעו לגוש עציון. כל הסיפורים האלה, הפרימוסים שקראו להם. עכשיו, הפרימוסים על שם הרעש, ורק אני אסיים באנקדוטה קטנה לגבי הפרימוסים. אנחנו קוראים את הפרימוסים מאוד, מושג בפרימוס כזה, האוסטר הזה יוכלו לשבת שלושה אנשים בסך הכל, כן? שלושה אנשים. רק בשביל הקוריוז, אני מביאה את זה עכשיו מסיפור של מישהו שעבד כאן, אבא של לוי הפז, סולטר, אדם סולטר, הוא עבד כאן, יש לו ממש עדות, אני לא אעלה אתכם, אבל עדות על העבודה כאן, והוא מדבר על הפרימוסים והכל, ואז הוא אומר, אבל אתם יודעים, אחר כך הוא היה קיבוצני גם, אחר כך קראנו בקיבוצים, היה מקום, אז היה צריף, היו צריפים, אז צריפים לזוגות, אבל פתאום הגיע עוד מישהו, לא היה מקום, תקעו אותו בתור שלישי לזוגות. ואז הוא נקרא פרימוס, כן, אז המושג הזה יתגלגל הלאה. אז זהו, זה סיפור, עזר ויצמן גם מספר על זה. אחר כך תוסיפו לזה את המטוסים הצ'כים שהגיעו וכן הלאה, ויש כאן עוד הרבה סיפורים של התחלת חיל האוויר, אבל אני חושבת שהמקום הזה, יש לו סיפור מאוד מאוד חזק שמספר את הסיפור כאן במרתפים האלה. אחר כך העבירו אותם באמת לשדה דוב, בשדה דוב עשו ניסיונות. עזר ויצמן מספר על האוסטר, לא סחפתי את הספר, אבל על האוסטר שכולם התפללו שהוא באמת ינוע, כלומר,
כן, וגם היו אסונות עם זה. זוהרה לויטוב, שהתרסקה במנזר המצלבה. כלומר, זה היו מטוסים צוקמקים, אבל הכל התחיל כאן, וגם הדבר המדהים הזה התחיל כאן. אז בואו נעלה למעלה. יש לנו שם חבר שהיה לו... לא רוצה כל כך לרדת, הוא חשש. רואים את הגג רפין? יש כאן באר, אוקיי? עם אנטיליה. וכאן, חברים, אני רק אומרת את זה במשפט, כאן היה בית דפוס של הבריטים, אה? בית דפוס של הבריטים, שקראו לו רקורד. כאשר ההגנה נכנסים למחנה יהושע, הם היו פה בסך הכל 5 חודשים, מחנה יהושע 5 חודשים, שתבינו. כאן הכל מתחיל, התחלה, כמו שאמרנו, התחלה של מחנה צבאי יהודי. כאן מדפיסים את תעודות הכניסה למחנה, כלומר, משתמשים במתקנים. עכשיו, כאשר, עוד לפני שהם מקימים את המדינה, מחליטים שזה יהיה בית הדפוס של מנהלת העם, להוציא כל מיני פרסומים. עכשיו, מאיפה מביאים עוד מכונות ועוד דברים? כן, זה לא היה כאן מספיק. ברגע שהבריטים עזבו את ירושלים, קצת יותר מאוחר, אתם מכירים את בית הדפוס ליד הרכבת, פרקו משם את המכונות, וגם אותם העבירו לכאן, אוקיי? עכשיו, הדבר הכי מגניב של המקום הזה, בעיניי, זה דבר שאני מניחה שאתם מכירים, שוב, תמיד תלוי בציבור, דבר שאתם מכירים, מדפיסים פה משהו באמת, באמת, באמת מיוחד. חברים, מעטפת היום הראשון, תודה. מעטפת היום הראשון, עם בולי דואר עברי. בן גוריון אומר, חברים, אנחנו צריכים סממנים עבריים. כן, דואר עברי, כי עוד לא החליטו איך יקראו למדינה. ולמעשה, מכאן יוצאים הבולים הראשונים, דואר עברי, מאוד מאוד יקרים. כן, הנה, אפשר לראות אותם. והאירוע הזה שקורה ב-16 למאי 48, יום ראשון, כן? יום שישי הוקמה המדינה. ביום ראשון כבר יש לנו את הבולים. והאירוע הוא כל כך מרגש, שרוצים להביא אותו לכל יישוב עברי בארץ, ולוקחים הפעם אוטו דואר מהבריטים, אבל לא ממולכד, כן? עושים את זה פעם אחת הספיק. ושולחים את זה לכל יישוב בארץ. אתם מבינים שזה יום מאוד מאוד דרמטי, צבאות ערב פולשים לפה, חברים. שולחים את זה לכל היישובים העבריים, את המעטפות יום ראשון האלה, ובכל מקום מקבל ראש היישוב, תלוי איזה יישוב זה היה, איזה סוג יישוב, והרב המקומי. מקבלים את זה, זה אירוע, חברים, חגיגי מאוד מאוד. וזה בעיניי חלק מהגאונות של בן גוריון, של סממנים, אנחנו צריכים, כן, ורק אחר כך קבעו שזה מדינת ישראל, אבל כבר הבולים היו מוכנים. אז לכן זה בול דואר עברי. כן, כן. כן, זה התחיל כבית דפוס של הטמפלרים. כן. אז זה קטע מאוד מאוד מרגש, בעיניי. מאוד מרגש. יפה. אז עכשיו, אחר כך יעשו פה הרבה דברים. יהיה פה כספת, יש פה עוד המון סיפורים על המקום הזה. אני לא אכנס לזה, אבל זה היה בכלל ההוצאה לאור של המון מסמכים, תעודות זהות, כרטיסי האוטובוס, זוכרים את הכרטיסים האלה? זוכרים את התנועה הזאת? כל מיני מסמכים, תעודות בגרות, כל מיני דברים עשו פה. אז זה היה, כאן היה היקב הזה שהפך
למרכז חיל האוויר, ואחר כך הופך לבית דפוס וכו'. ממש מספר את גלגולי המקום, וכל מה שעשינו, עשינו רק בנקודות. אוקיי? אנחנו נשב כמה דקות שם על הספסל. אני חייבת לספר לכם על ליל המשטרות בקצרה. אני חייבת לכם עוד סיפור על הילד היהודי שהיה כאן בקינדרגרדן הטמפלרי, וניגש למרכז המבקרים, ושם אנחנו נעשה סיור, ושם נסגור. אוקיי? עד ארבע נגמור, בעזרת השם. בואו. תכונת מונטיפיורי, שהבריטים היו, זה בעצם הקצה השמאלית היה השין גימל שלהם, השין גימל מהכיוון הזה, ומאחורי זה היה עמוד שהוא דיבר בטלפון שם, הוא צעק איפה השפרפרת? מעבר לזה, בסדר? ושכונת מונטיפיורי, שזה סיור בפני עצמו, היא מאוד מאוד סבלה מהמחנה. עכשיו, מאחורינו ממש, זה רחוב ארבעה. אז נדבר על רחוב ארבעה, אולי כאן באמת טיפה יותר מוגן. אני חושבת שזה רעיון טוב. האקליפטוסים, חברים, הם עתיקים מאוד, כן? שלא יהיה ספק בכלל. ואנחנו הלכנו בעצם כאן מתחת, בין היקב הגדול ליקב הקטן, אוקיי? בסדר? וכאן הייתה המזקקה של סגל וטפרברג, אוקיי? אז בואו נשב באמת פה כמה רגעים. אני ממש בקצרה. אנחנו על אקוויפר החוף. יש לנו הרבה מאוד בארות בתל אביב וביפו, כי אנחנו על אקוויפר החוף. מתקן עתיק ויעיל, מסובב אותו בעל חיים. החוויות האלה יורדות לבאר, שואבות המים, מתיישרות ושואבות את זה בדרך כלל, ושופכות את זה בדרך כלל לאיזושהי מסילה או תעלה, והתעלה מובילה על איפה שצריך. השתמשו בזה בעיקר לנקות את חוויות היין וכן הלאה. זה היה מקור המים הטמפלרי. זו אנטיליה טמפלרית. עכשיו, את זה הם לא המציאו. זה מאוד ארץ ישראלי. יש לנו לא מעט בתי באר במרחב של תל אביב ויפו. מזכרת בתיה זה אחד היפים. אחד הגדולים, היפים, אבל גם כאן. כן, גם בהרבה מנוגרות. זה פטנט, הם לא המציאו את הפטנט, הם השתמשו בפטנט. בסדר? הם ניצלו את הידע הזה. אוקיי, אז בואו נשב פה רגע. כמה מילים על ליל המשטרות, אי אפשר בלי זה. אני אצטרך את זה עוד כמה דקות, את זה. רחוב הארבעה, זה בסדר שאני פה? אולי כאן יותר רחוק? זה יותר טוב? רחוב ארבעה זה אחד הרחובות המפורסמים בתל אביב. והרבה פעמים אנשים לא יודעים על שום מה. ועל שום מה, על שום ליל פריצה מאוד מאוד גדול וחשוב, במקרה הזה של ההגנה למשטרות בריטיות ובתוכם לשרונה. באותו לילה, כאן היה... אני לא יכולה להגיד אם כישלון מוחלט, אבל תכף אני אספר מה היה. בכל אופן, השנה היא 46. המצב הוא מאוד קשה. כלומר, מלחמת העולם השנייה הסתיימה. ממדי השואה גם מבוררים לחלוטין. שארית הפליטה במחנות הקורים. הבריטים עסוקים בללכוד ספינות מעפילים. באמת באוקטובר, התחלת אוקטובר 45, מקימים את תנועת המרי העברית, שזה בעצם שיתוף פעולה בין ההגנה ובין המחתרות. ואז אחת ההחלטות, עושים כמה פעולות משותפות, ויש פעולות שהן לא לגמרי משותפות, כלומר, ההחלטה משותפת, אבל הביצוע הוא של חלק כזה או אחר, כלומר, הוא של האצ"ל או של הגנה וכו', אבל הם מחליטים על פעולה מאוד מאוד גדולה שמי שיבצע אותה זה ההגנה. והלילה הזה יקרה ליל המשטרות, הרעיון הוא לתקוף ארבע משטרות בריטיות, שוב, עניין של יוקרה, בעיקר עניין של יוקרה, ששם פעלו פלוגות המשטרה הניידת, שהם היו עסוקים מאוד בצד מעפילים וכו', ולפוצץ שריוניות, שוב פחות פגיעה באנשים. עכשיו, מה המשטרות?
ארבע משטרות, שפרם, ג'נין, כפר ויטקין ושרונה, אוקיי? ושרונה. עכשיו, שפרם הצליח, כפר ויטקין הצליח, ג'נין לא בוצע, מיד אני אסביר למה, ושרונה תכף נדבר. עכשיו, המבצע זה מבצע שתוכנן הרבה מאוד זמן מראש. קבעו שעת שין, עשר וחצי בלילה, יום חמישי, עשר וחצי בלילה, 22 לפברואר 46, אוקיי? ממש, כן, לפני כמה שנים, תעשו חשבון. עכשיו, אני רוצה רגע לדבר על מה שקרה מה שקרה כאן. ממש בקצרה. מה שקרה כאן זה סדרת הקלות. קודם כל, היו כמה גופים שהיו מעורבים בדבר הזה. ולכל אחד היה תפקיד אחר. המפקד כאן היה דני מס. מכירים אותם איזה מקום? דני מס. קבעו נקודת יציאה בבית ספר נצח ישראל, כאן בתל אביב. הלוחמים מגיעים בזמן, אמור להיות מחולק להם נשק שאמור להיות מוכן, שהוא מאופסן כבר בתרמילי גב וכו', ואז כשהם מגיעים, תקלה ראשונה, הנשק הגיע, אבל הוא מאופסן לטווח ארוך, הוא משומן בצורה כזאת שבעצם שכבת גריז מאוד מאוד עבה, שכן, מפסינים להמון זמן, הוא לא היה מוכן לשימוש. עכשיו, ערב, בית ספר, המחם החשמלי לא עבד, אין להם אפשרות לנקות את זה, אין מים חמים, אין תנאים, לוקח זמן, והעסק מאוד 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 מתעכב. עכשיו, מתעכב, ואחר כך צריכים לעשות החלטה אם לצאת או לא לצאת. תקלה שנייה, 10:56, אופס רגע, מה אמרתי? לא יכול להיות. אמרנו שב-10:30 ארבעת המשטרות, צריכים להגיע לארבעת המשטרות, נכון? מתחיל בו זמנית בארבעת המשטרות. 10:56, הם עוד מנקים את הנשק, בסדר? בתחנת השירות ידיעות מתקבלת הודעה מהבולשת הבריטית, שימו לב, לתחנות המשטרה, כל תחנות המשטרה הבריטיות, שהמשטרה בשפרעם הותקפה. מה זה אומר? זה אומר ששפרעם עמדו בזמנים, זה אומר שאיבדו את גורם ההפתעה. וב-11:05 דקות, השי שוב שומע את ההודעה שהתקיפו בכפר ויטקין, ולהודיע מהר לשרונה. הם עוד מנקים את הנשק. הבנו? עכשיו, ראשי השי שומעים את הידיעות האלה, אבל הם לא מעלים בדעתם, אין תקשורת. הם לא מעלים בדעתם ששרונה עוד מנקים את הנשק. כלומר, אף אחד לא יודע על אף אחד. ובעצם בשרונה מתכוננים. בוודאי שהם מתכוננים. וכאשר הם מאבדים כל כך הרבה זמן, מתחיל להיות דיון עם דני מס ועם החבר'ה שם, אם לצאת או לא לצאת. עכשיו דני אומר, לא קיבלתי הודעה אחרת, אז אני יוצא בכל מצב. וכאשר הם יגיעו לכאן, כבר יחכו להם. פתאום הכל חשוך, פתאום כל השריוניות שהם יהיו צריכים לפוצץ אינם. במקום, פטרולים מסתובבים, בקיצור, מחכים להם, ואז הם מחליטים בכל זאת להתחיל לחתוך את הגדר. מתחילים לחתוך את הגדר, המספריים שצריכים לחתוך את הגדר חלודות ולא עובדות טוב. אז מאבדים עוד זמן ועוד זמן ועוד זמן, וכאשר השריונית קולטת, הבריטית שעושה סיבוב וקולטת שמשהו לא בסדר, היא מודיעה
לחבר'ה בשרונה שמשהו לא בסדר. ומה השיטה? לראות להעביר זיקוק אדום. תקלה נוספת. הסימן שהייתה, אתם מבינים שמסביב היו עוד חוליות, חיפוי ולמילות ואמבולנסים למקרה חירום וכל מיני כאלה, הסימן שהם יכולים להסתלק מהמקום היה זיקוק אדום. אז בעצם הם רואים את הזיקוק האדום ורואים מצוין, החבר'ה הסתדרו. החבר'ה הסתדרו, איזה הסתדרו, ואז האורות נפתחים ואש תופת. אני לא אעלה אתכם בכל הפרטים, אבל יש לנו כאן ארבעה הרוגים. בסופו של דבר הצליחו להיכנס ולעשות פיצוץ פנימה, אבל במחיר מאוד מאוד יקר. בקושי מילטו את עצמם, חלק מילטו את עצמם, אחד התעללו בו וכנראה כיסחו אותו עד כדי כך שלא זיהו אותו אחר כך בבית חולים. סיפור מאוד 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 קשה. תל אביב מתעוררת בבוקר עם ידיעה שארבעה הרוגים, שניים הגנה, שניים פלמ"ח, ארבעה הרוגים. חברים, זה הרוגים הראשונים בפעולה צבאית של ההגנה ושל הפלמ"ח. ההרוגים הראשונים, הלם, ולוקחים את זה מאוד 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 קשה. אני רוצה להראות לכם רק את ארבעת החבר'ה האלה, כבר אנחנו נברח מפה. את ארבעת החבר'ה האלה, אתם יודעים מה, אני אגמור את הסיפור שם, אני אגמור את הסיפור במרכז מבקרים, יותר מח, וסיפור הלוויה, סיפור הלוויה. אני אספר לכם על ארבעת הנופלים, במיוחד על אחד מהם, וסיפור הלוויה, שאולי זה היה הדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה, מעבר לאסון של ארבעה הרוגים, סיפור הלוויה, שפתאום שינתה את כל התפיסה. עד הזמן הזה היו בטוחים שתל אביב היא נגד המאבק המזוין. לא, אל תתעסקו איתנו, תפסיקו את מחתרות, עניינים, תפסיקו להילחם בבריטים, תורידו את הראש, עד שהתקופה הזאת תעבור יהיה בסדר. גשם סוחף יום ראשון בבוקר, גשם סוחף שבר ענן, 50,000 איש בלוויה, בלי מטריה. למה? פלג, נו, למה? מה זה מטריה? למה הלכו בלי מטריות? לא כי הם שכחו את זה בבית. לא, צ'מברליין. צ'מברליין היה הסיפור של המטריה של צ'מברליין, זה הקנייה להיטלר. זה היה סמל. לא השתמשו במטריה. ו50,000 איש במבול, מלווים בדממה. זה, עכשיו, כולם היו כל כך בהלם מהדבר הזה שזה התפרסם בכל עיתונות העולם, שהעיר הזאת שחשבו שהיא נגד המאבק בבריטים בצורה כזאת, פתאום התברר שהצביעו ברגליים. הצביעו ברגליים וליוו אותם. עוד גורם בהבנה של העולם לעמדות היהודיות הישראליות בארץ ישראל כלפי הבריטים. אנחנו נעשה כזה דבר, אנחנו עכשיו נלך למרכז המבקרים, שם אנחנו נעשה את כל ההשלמות, בסדר? פה היה. אני אספר, אדון. אני רוצה רק להראות לכם את המעבר הזה שאנחנו מיד נעבור. הוא נפרץ על חשבון בית המרקחת של אדון ממלוק. אדון ממלוק. ובית מרקחת הומופתי של יהודי יוצא גרמניה, שלמד הומאופתיה והיה מומחה מאוד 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 גדול כבר בגרמניה, כבר שם היה לו בית מרקחת ליד תחנת הרכבת של ברלין. אחר כך הוא עולה לארץ והוא מקים בית מרקחת בנווה צדק ונותן שירותים גם לגרמנים. הגרמנים מתחילים לבוא אליו, באים הולכים, ואז אומרים לו, תעשה טובה, בוא תעשה אצלנו בית מרקחת, פה בשרונה. והוא מקים פה בית מרקחת לפי תקן בריטי, מין מבנה בטון כזה, יש לו גודל וכללים מאוד ברורים, היה לזה סטנדרט. איך עושים את זה? אני לא יודעת אם זה היה כאן או כאן, אני חושבת שזה היה כאן, אבל אני לא בטוחה. ובשלב מסוים, הבן אדם, הוא נותן להם שירותים המון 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 זמן.
עכשיו, הוא עבר, הוא בעצם עבר מנווה צדק, עבר לגבעתיים, לשכונה הסוציאליסטית באורחוב, מקים שם בית מרקחת, אבל הוא כל יום מגיע לכאן ופותח את בית המרקחת שלו. הם מאוד אוהבים אותו, כי הם הכירו את העניין ההומופתי. הוא גם מפתח כל מיני תרופות נגד תולעים ונגד זה, ומשחות אור, ומשתמש באספלט מים המלח, כל מיני פטנטים הוא עושה. הוא עושה עבודה מאוד מאוד יפה. הילד הקטן שלו, שהוא בגיל הגן, לא בא לו כל כך ללכת לגן, הוא רוצה ללכת עם אבא לעבודה, ולכן אבא לוקח אותו לעבודה. לוקח אותו לעבודה, ומה הוא עושה איתו משך היום? אוקיי, באת איתי, יופי, מה אתה עושה? משעמם? אז תלך בינתיים לגן ילדים. לגן. אז קוראו לו יונתן, לילד, ויונתן הלך לקינדרגרדן של הטמפלרים. פשוט עד כיתה א' הוא בעצם בילה כאן בנעימים, וזהו. וככה במשך שנים רבות האבא כאן ניהל את העסק, עד שכמובן גרשו וכו' וכו', ואז הוא התמקם בגבעתיים, וגם בגבעתיים, אני לא יודעת בדיוק מה המצב של הבית מרקחת, אבל לא, אמור להיות עם שימור וגם... מה? אולי השאיר יונתן לשמו. אז זה היה יונתן ממלוק. שאלה מאוד מעניינת על השם משפחה שלהם. לא ברור, ממלוק? ממלוקים? מה הקטע? לא יודעים, יש להם כל מיני הסברים וכו', יש שם צאצאים למשפחה, מספרים את הסיפור. היה מאבק מאוד גדול על השימור של בית המרקחת, אבל רצו לעשות כאן את הנתיב הזה והורידו אותו. מה כן השאירו? את שתי הוושינגטוניות שנטע אותם האבא, אני חושב שקוראו לו יצחק, את האבא. הוא נטע אותם סגולה לאריכות ימים. מי שלא יודע, סגולה לאריכות ימים, וושינגטוניות. זה באמת עזר. אחד מהם נפטר בגיל 94, אחד מהם בזוג, אחד 96, ויש כזה, סגולה מעולה. תראו, זה עובד, עובדה. אז זה הסיפור של הילד הזה. כשעשו כאן טיולי שורשים הטמפלרים, הם אמרו, איפה הילד הזה? איפה יונתן הזה? מי הוא זה? והפגישו אותם, והיה התרגשות מאוד גדולה. אז זהו, אז זה ככה סיפור נחמד. אז יופי, אז אנחנו הולך למרכז המבקרים. יחד. לשמות, כן? בסדר? שרונה, זרונה, שרונה, קמפ 4 שרונה, כן, רואים? אחר כך מחנה יהושע 5 חודשים, אחר כך הקריה וחזרה להיות שרונה. בואו נראה את זה רגע פה ונראה את זה שני המנהיגים המרכזיים, שני המנהיגים המרכזיים של הטמפלרים, זה שני החברים האלה. אופמן הוא כאן, אופמן מגיע לכאן. חדר קלאסי, חדר אוכל. דבר מאוד נחמד והוא מקורי ששי פרקש מצא זה את התנור הזה, הוא תנור בישול. תנור בישול מקורי, הוא מצא אותו מפורק, רק הרגליים משוחזרות. כן שמים פה את הגחלים, פה שמים תבנית. כאן אתה יכול לשים סיר. רב שימושי, אני מוכרחה להגיד לכם. נכון? מה זה? כן. לא, הקפה בגל, לא. זה מבשלים את ה... מה אוכלים גרמנים? תפוחי אדמה ונקניקיות. כאן הם עדיין חברים, אחר כך הם הסתכסכו, כן, לא משנה, אמרתי, זה לא כך, זה תמיד נראה לי פחות חשוב. כן, לא יודעת, אני פחות אוהבת את הסיפורים שלהם, אבל בסדר. אני משתמשת רק מה שאני צריכה. התמונה הזאת היא תמונה מאוד מעניינת. מישהו יכול להגיד את השם של הצייר, בבקשה?